זמן כנסת. שלום, ברוכים הבאים, תודה שאתם איתנו גם היום. התוכנית שתביא לכם את כל הנושאים המעניינים מתוך כנסת ישראל, פרשנים איתנו לשעה הקרובה באולפן, אודי טן, יועץ תקשורת, מנהל משברים, ומתי טוחפלד, פרשן פוליטי ישראל היום. מה נשמע חברים? מעולה. שתבח הבורא. ברוך השם. יש לנו היום ככה על הפרק כמובן הדיון סביב הריבונות. יש דיון בנוגע ליושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, נושא מאוד מעניין, אתם יודעים מה? בואו נתחיל עם זה דווקא. יושב ראש לקידום מעמד האישה שנבחר הוא חבר הכנסת עודד פורר. בוועדה לקידום מעמד האישה יש 6 חברות כנסת וחבר כנסת אחד. נבחר דווקא חבר הכנסת עודד פורר, ישראל ביתנו. הפמיניסטיות בכנסת וגם לא בכנסת כועסות. חברת הכנסת... הוא לא הראשון אבל. נכון, הוא לא הראשון. גם גדעון סער היה בזמן. מרץ, תכף נראה את הציוץ של מרץ, הוציאו ציוץ נגד הדבר הזה. צריך להגיד, זה כרגע באישור המינוי הזה. תן לי תובנה שלך בנושא הזה. מעניין, בעיקר לחשוב על זה שלפני עודד היה... ציוץ של מרץ עכשיו על המסך, זו הוועדה למעמד האישה, זהו את היושב ראש. מעולה. שהוא עדיין כנראה שם מבודל מכולם. הייתה לפני זה, זאת אומרת, עודד פורר לא עובר לפמיניסטיות בגרון, אבל כנראה חברת כנסת מהרשימה המשותפת שלא הסכימה בכנסת הקודמת לעסוק בדיונים, למשל על הטרדות מיניות שהיה באוניברסיטה העברית, לא עלינו, בגלל שהיו שם ערבים או אנשים כאלה, זה עובר בגרון, חבר כנסת ציוני שהיה לוחם בסטילים, וואלה, מוזר. יושב ראש הוועדה הקודמת הייתה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן. באמת. עוד מעט רצו שגם יושב ראש הוועדה לזכויות הילד יהיה ילד. המינויים הפוליטיים הם אף פעם לא משקפים, אף פעם לא משקפים איזה שהם כישורים או איזשהו רקע. זה תמיד אך ורק קוניונקטורות פוליטיות, זה הדבר היחיד שמניע. ראינו שר ביטחון אזרח, ראינו אין ספור מינויים בלתי ראויים, שר בריאות, ולא משנה, אתה יודע, בלי להעליב אף אחד, אבל בכל אופן ראינו את זה, כי בסך הכל הסיטואציה הפוליטית היא שמכתיבה את המינויים, ורק היא. אבל אתה יודע, מישהו העדיף, הרי צריך להגיד, בראש הוועדה צריך לעמוד מישהו מהאופוזיציה. נכון. והייתה העדפה, לא סתם, לתת את זה דווקא לחבר הכנסת פורר. כן, הוא היה נציג של ישראל, הוא נבחר כי הוא היה נציג של ישראל ביתנו, לא כי הוא גבר. אם ישראל ביתנו הייתה... יוליה מלינובסקי למשל, אז כנראה... יכול להיות שהיא הייתה, כי יש הרי מכסות, גם ארץ הרי הם באופוזיציה ויש להם נציגות, אבל יש להם כבר ועדה אחרת. בקיצור, זה הכל אך ורק שיקולים וצרכים פוליטיים ולא שום דבר. עניין פוליטי. עאידה תומא סלימאן, אמרנו, הייתה יושב ראש הוועדה הקודמת. היא סירבה באופן מכוון לעסוק בפרשת הטרדות המיניות בשירות בתי הסוהר, שנחשפה כאן בערוץ 20 על ידי לירן לוי. לא עסקו בזה בוועדה הזאת, עסקו בוועדה של שלי יחימוביץ', ועדה אחרת, ובוועדת הפנים כן עסקו בנושא הזה. היא ספציפית לא עסקה. חברת הכנסת ענת ברקו בזמנו לחצה כל הזמן, ונוספים, אבל בעיקר חברת הכנסת ענת ברקו לחצה כל הזמן לעסוק בקידום האישה בצבא. והיא סירבה פעם אחר פעם אחר פעם. כל הנושאים הצבאיים, נכון, אגב, בצורה מדהימה, לא זה, קשור. אחרי זה לחצו עליה, אז כן היה דיון אחד, אבל היא סירבה באופן עקבי. היא אמרה ברעיון להארץ שהיא לא רוצה לעסוק, הפמיניזם שלה לא מתמקד בנשים, בכיבוש, מלחמות וצבא. וככה... שהיא פסלה בעצם את כל הציבור, כמעט את כל ציבור הנשים. אבל אז לא שמענו את מרץ. ועכשיו כן. אז לא שמענו את מרץ ולא שמענו את הפמיניזם. לפחות היא טיפלה בכל הבעיות השוביניזם במגזר. כן, זאת אומרת, זה נעלם. תכף אין בעיות. ברגע שהיא הלכה, זה הניסיון נפטר. האמת, מעניין מה היה קורה, אתה יודע, אם לצורך העניין היו בוחרים, נגיד, את ניצן הורוביץ לעמוד בתור יושב ראש הוועדה, מה הפמיניסטיות של מרץ? אני מרגישה קצת פספוס, שזה לא קרה. אולי נציע את זה, אתה יודע, לוועדת הכנסת שעוד מתכנסת, ומתי בדיוק מגיע משם עכשיו, יכול להיות שזה מה שצריך לעשות. ובכלל, השאלה המעניינת, למה בכלל צריך ועדה למעמד קידום האישה? זאת אומרת, את יושבת כאן לצורך העניין, יש מנחות, הנשים נמצאות בכל מקום, בשביל מה? כי עדיין יש תחושה שנשים לא מקבלות, אתה יודע, יש סוגיות שנוגעות רק לנשים. אבל אני אגיד לך בעניין הזה, כי דווקא נגעתי בפרשת הסוהרות בשירות בתי הסוהר, זה פרשה שהייתה או נגיעה בפרשה הזאת או התעלמות כוללת. נכון. אז טענות שעלו בעבר וארגוני אנשים תמיד אמרו, אנחנו כן התעסקנו בנושא ואנחנו כן גיבינו וכו' וכו',
אז אני אומרת, אז אני אומרת לכם שזה היה חלש, אני אומרת לכם שהם לא יצרו קשר עם מסורות, אלו עד עצם היום הזה לא יצרו קשר עם מסורות. אנחנו לא שמענו את השדולה למעמד האיש, על שדולות אנשים. הם ציצו, הם שלחו תגובות גנריות, זה היה, אבל לא היה שם עמידה איתנה, אתה יודע, ראיתי את ההתגייסות, על מה ש... דיברנו על זה ירה שבוע שעבר, על החציות, על החציות, מתי בטח זוכר את זה שהיה הסערה, סביב המכנסיים, אתה עוד הולך על דליה איציק ועם הג'ינסים, אני מדבר איתך על מה שהיה לפני שנה וחצי, שנתיים בכנסת, שכל היועצות הפרלמנטריות צעקו צעקת הגוואלד, איפה הייתה יושב ראש הוועדה על מעמד האישה? זה לא נשים שקשורות לצבא, זה לא מדובר בשירות לאומי, והיא מילאה את פי המים, שזה מדהים ו... אי אפשר להגיד אחרת, ויותר נכון, איפה כל ארגוני האנשים, ארגוני הקרן של האנשים שבאים וצועקים גוואלד? שאנחנו יודעים הרי שברגע שמדובר בקוד לבוש זה בסדר, ברגע שזה קצת ניחוח של דת, אז שמה, חסך חלילה, אתה תראה אל אותם. אל תזכיר את המילה. שם הם ילכו לבגעת, שם הם ילכו. אל תזכיר את המילה אסורה. דת, בוא נראה דברים שכותבת אריאנה מלמד, גם עיתונאית בהארץ. עודד פורר, סתכל שם מתחת לחגורת המכנסיים, ספר לנו מה מכשיר אותך לתפקיד, ועדת הכנסת, הודעה על המשך הדיכוי. אוי אוי אוי, באמת, טוב, תשמע. משעשע עד כדי דמעה. קודם כל, חבר הכנסת גדעון סער היה בעבר יושב ראש הוועדה. היה מעולה. היו טענות קשות נגד המינוי הזה, ואחר כך אמרו שהוא עשה, ראיתי בכל מיני בדמרקר כותרות, שהוא עשה דווקא עבודה טובה. מי אמר שדווקא, סליחה שאני אומר, הוועדה למעמד האישה לא חייבים, זאת אומרת, לכאורה אין חוק בכנסת, מה תתקן אותי אם אני טועה, אין חוק בכנסת שהוא חייבת להיות אישה לעמוד בו. זה נוהל, כמו שלצורך העניין. אבל מה תסביר את הטיעון הפוליטי? זה ודאי, נכון. כל דבר יכול להיות בתור טיעון פוליטי. מיקי חיימוביץ' נבחר להיות יושב ראש לוועדת הפנים, לא כי היא אישה, אלא מכורך ההסכמים. זאת אומרת, וגדעון לא בכך שעשה עבודה רעה או טובה בוועדה הזאת. זאת אומרת, אלה האילוצים, זכותה של האופוזיציה לבחור את נציגיה, במקרה הזה את עודד פורר, ועוד פעם, אני תוהה ושואל איפה הצופה ניצן הורוביץ, למה הוא לא משמע את קולו? טוב, היינו אנחנו... מאוד רוצים לראות אותו בתור שבוש ועדה על מעמד האישה. אנחנו נמשיך, אנחנו נעסוק בהמשך השידור בדיון הזה, גם יהיה לנו רעיון בעניין הזה. בואו נעבור לדברים שאומר יושב ראש יש עתיד, תלם יאיר לפיד, היום בסיעה של יש עתיד. בניגוד לכל הפרסומים, זו לא גרסה מרוכחת של החוק, אין שום דבר מרוכח בחוק הזה. זה חוק שנותן סמכויות בלתי מוגבלות לאדם אחד, לנתניהו. אחרי כל הקשקושים והצרות על ממשלת אחדות ועל ראש ממשלה חליפי, כל הסמכויות בחוק הזה יהיו רק של בן אדם אחד, בנימין נתניהו. סעיף 38 לחוק אומר, ראש הממשלה ממונה על ביצוע חוק זה ורשאי להתקין תקנות לביצועו. איזה תקנות? איזה שהוא ירצה. הוא לבד. אין כנסת, אין קבינט, אין ממשלה, אין ראש ממשלה חליפי, כל הפריטטי הפך לפתטי. בן אדם אחד יוכל להחליט הכל, לא היה כזה דבר מעולם. זה חוק שנותן לנאשם בפלילים סמכויות מוחלטות על המשטרה. האפשרות להיכנס לאנשים הביתה קיימת בחוק הזה. זו אגדה שהם ביטלו את זה. הוא יוכל לאסור על אנשים להפגין נגדו. הוא יקבע, זה מופיע בחוק, הוא יקבע מה זה שימוש סביר בכוח למניעת התקהלות. זה חוק שמגדיר מצב חירום ברמה של מלחמה בשלוש חזיתות. כל הפריטטי הפך לפתטי. מתי. קודם כל, משפט יפה. הוא יודע לעשות, לחולל סיסמאות, הוא יודע. יש לנו פה את הפינה הקבועה של הסיסמאות של יאיר. זהו, נשאר טוב. תראה, יש בביקורת הזאת על עודף סמכויות לממשלה, יש בה משהו. ברור. במיוחד כאשר תיאוריות הקונספירציה משתוללות בכל העולם, ואין לתאר את גודל הממדים שזה תפס, הדבר הזה, עד כדי כך שהשבוע אמר לי מישהו, שאמרתי, יאללה, כבר שימצאו חיסון, אמר לי, מה, אתה תעיז לשלוח את הילדים שלך לחיסון? אמרתי לו, למה לא? אז אמר, כי ישתלו לך שם השבבים, אתה לא מבין מה הם עושים. פשוט מדהים. אנשים מאוד רציניים שאומרים את זה, ואז מגיע החוק הזה, שלפיד צודק, הוא באמת חסר תקדים במובן הזה, שנתניהו לא צריך להתייעץ בעצם עם אף אחד, לא עם הקבינט, לא עם המלל, לא, אפילו התייעצות שבדרך כלל מכניסים בחוק, שיראה כאילו יש פה שותפות, אין. עד היום זה היה באיזושהי פקודה, ממשלת מעבר, והסתמכו על זה. עכשיו זה חקיקה בכנסת. כן. זה משהו אחר. מצד שני, לחשוב שבאמת ינצלו את זה לרעה, כדי להשתלט על המשטרה, ובקשר את זה לעניינים הפליליים שלו.
זה קצת, אני חושב, מרחיק לכת, שאף אחד לא יכול לקנות כאלה דברים. חוץ מהיר לפיד. בסך הכל, יעשה שימוש, אין לי ספק שיעשה שימוש בחוק הזה, כמו שהוא עשה עד היום, שזה במידה הראויה שנועדה להציל חיים, להודיע לאדם שהיה בקרבת חולה קורונה. אתה יודע, אם הטיעון היה ענייני, כמו שאתה אומר את זה עכשיו, היינו אומרים, אוקיי, אפשר, יש על מה לדון. אבל ברגע שאתה לוקח את זה לכל כך קיצוניות, כמו שלפיד יודע לעשות, אתה מאבד כל עניין בדיון אודי. זה חלק מהמשחק, מבחינתו. והוא חייב תמיד, יאיר לפיד, כיושב ראש אופוזיציה, ובכלל חייב להישאר רלוונטי. זאת אומרת, הרי רוב הציבור שיושב ורואה את ערוץ הכנסת, או נחשף, אומר לעצמו, יש חוק, יש ראש ממשלה, יש גנץ שעכשיו נכנס לעניינים, וגם יש יו"ר האופוזיציה שצריך לייצר את החומרים שלו, צריך לייצר את המידע כזה או אחר, שאנשים ידעו שהוא קיים. לגיטימי. לבוא ולהגיד שהדמוקרטיה בסכנה, הרי על כל דבר אפשר לבוא ולהגיד דמוקרטיה בסכנה. והם אומרים. הרי לפני, בדיוק, הרי לפני חודש הדמוקרטיה לא הייתה סכנה שהם היו יכולים ללכת להקים ממשלה עם הרשימה המשותפת. פה הדמוקרטיה לא בסכנה, לא יורקים בפרצופם של 2.3 מיליון אנשים, זה בסדר. אבל עכשיו הדמוקרטיה בסכנה על פי יאיר לפיד. אנחנו יש לנו את הפינה שלנו של יאיר. תגיד, שדברי אשף מונפים במרכז תל אביב, הדמוקרטיה לא בסכנה. איפה יאיר לפיד היה שהוא היה צריך לבוא ולצעוק על זה? אני אגיד את הדבר של הנושא העקרוני ש נותנים בידי הממשלה את האפשרות לעקוב אחרינו, שבק. כן, זה קורה. אנחנו עושים את זה, כולנו עושים את זה באופן וולונטרי. יש לך את זה פה. ולא לממשלה, אלא לחברות מסחריות, השד יודע מה הם עושים עם המידע הזה, וכל אחד שקנה טלפון חדש, או מתקין משהו חדש, הוא עושה, אסכם, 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 אסכם. אתה לא יודע מה אתה מאשר להם לעשות. זה לא רק זה, אתה מדבר עכשיו על מכוניות, אתה תראה שבסוף השיחה תקפוץ לך... יהיה לך פרסומות למכוניות. ככה זה עובד. ברור, אבל כשזה קורה על ידי השבק, אז פתאום לא סומכים על זה, ופתאום זה... לא, ופתאום השבק לא בסדר, אתה מבין? זאת אומרת, השבק אנחנו תמיד, על פי יאיר לפיד ושאר חברי אופוזיציה, הוא תמיד בעייתי, הוא תמיד לא בעייתי, עכשיו הוא בעייתי. אני רוצה לראות אדם שיבוא ויגיד לי, שהוא לא אישר שיזהו איפה הוא נמצא, וכתב לטלפון שלו על הכל, לא מסכים, לא נותן הרשאות בכלל. כנראה יש לו סטארטק או משהו... אין לו ג'ימייל, אין לו את הדברים האלה, אני מרשה לו להגיד שהוא לא שם לב. חברים, בוא נעבור למליאת הכנסת, נשמע נאומים כרגע במליאה. בועז טופורובסקי נואם. בהחלט. תכף נחזור למליאה. תכף נחזור למליאה. נראה את הדברים... פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים עם כל העניינים. חזרנו, ועכשיו הדברים של חבר הכנסת נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, במענה לשאלה של ערוץ 20 לגבי קיזוז משכורות מחבלים, היום בישיבת הסיעה. הפסקת הצו, ביטול הצו שמאפשר חידוש התשלומים למחבלים, האם זה נועד להכין את הקרקע למהלך של ריבונות? תקשיבו, בשום מצב, לא משנה מה, לא עושים פעולות שמעודדות טרור. מי שחושב שאנחנו נפייס את האויב שלנו על ידי זה שחלילה לא נעצור את הכספים שמתדלקים אותו, לא מבין שום דבר בלחימה נגד טרור. בטרור, בלחימה נגד טרור, לא מפייסים את האויב, מנצחים את האויב, מחסלים את האויב, רודפים את האויב. כשאנחנו רודפים אותו, אין לו זמן או יכולת לרדוף אותנו. כשאנחנו מנסים לפייס, אז הטרור מתגבר. כן, דברים חשובים שאומר בנט, בממשלה הזאת, בממשלת האחדות הזאת. נו, מה נגיד? שהדבר הוא מתבקש, מדובר, קודם כל מדובר בחוק, איפה שלטון החוק? נכון. מדובר בחוק, לא מדובר באיזה תקנה, או אפילו היה ויכוח, אז בזמן החקיקה היה ויכוח מאוד גדול, כי בממשלה, שרי הביטחון לדורותיהם, לא בנט, לזה היה לפניו, הם דרשו שיהיה סעיף שמאשר לקבינט שיקול דעת. כן. והדבר הזה לא נכנס לחוק. כן. אין לקבינט שיקול אתה דעת. אתה מלחמה ענקית על זה. לשר יש. אין שיקול דעת, והדבר הזה צריך אבל להיות... אבל לשר יש.
לא, לדעתי גם לא. לא, לא, לשר, לשר, בכלל. לא. אוקיי. ככה אני זוכר. היה מאבק איתנה, מתי זוכר את זה, זה היה הצעת חוק של חבר הכנסת אבי דיכטר, ושל חבר הכנסת אלעזר שטרן, עם משפחות השקולות, היה תררה מאוד מאוד גדול, נלחמו על זה, ויכול להיות, יכול להיות שבגלל זה, היום חבר הכנסת אבי דיכטר, ראש הבק לשעבר, לא הפך להיות שר, סביר לדעתי, מתי, אתה כתבת על זה, באחד התורים האחרונים, וזה לא סתם. זאת אומרת, הדבר הזה כנראה היה לא סתם, זה חוק שהוא סופר חשוב, סופר נכון, סופר צודק, ואני גם אגיד יותר מזה, ה-800 מיליון שקלים האלה, אפשר לתת אותם לפריפריה, אפשר לתת אותם כפיצוי למשפחות שכולות, יש כל כך הרבה מה לעשות עם הכסף הזה, על אחת כמה וכמה, שאנחנו מדברים עכשיו כרגע סביב כל משבר הקורונה, יש מה לעשות עם הכסף הזה, למה לתת אותו לרשות הפלסטינית מתנה? זה פשוט הזיה מהלכת. זה מדהים וזה חוק, שלטון חוק שלא, פשוט לא מתקיים פה. כן, ויש לי גם הרגשה מה יקרה אם בגץ, אם זה יגיע לבגץ, מה יקרה ו... הוא ייתן להם מיליארד... אבל אתה יודע מה? אבל זה דבר מדהים. חוק לא חוק. אנחנו, צריך לתפוס את העניין הזה, שאנחנו מעבירים להם משכורות. זה דבר מדהים שאין, ישראל לא מפעילה שום מנוף לחץ. הרשות מעבירה כל חודש למחבלים, למשפחותיהם, אם המחבלים מתו. הם מעבירה משכורות, מעבירה כספים, כי הם ביצעו פיגוע, לא כי זה מדובר באנשים שלהם, והם חייבים לשלם להם פנסיה. אלא יש תעריף, הרקת יהודי, התעריף הוא כזה. רק פצעת, אתה מקבל קצת פחות. יותר מזה, בישראל לא מפעילה שום מנגנון. הרקת קצין בדרגה מסוימת, יש לך משכורות. בדיוק. זאת אומרת, יש מדרגות. נכון, עכשיו, מדרגות שכר, השירות הציבורי הפלסטיני. ואם באמת הטיעון של אנחנו רוצים להרגיע את השטח לפני הריבונות, לא, זה לא טיעון שתופס כל פעם יהיה משהו אחר. זה בדיוק הנקודה, זה תירוץ. עכשיו זה השטח, מחר זה ריבונות, מחרתיים זה משהו אחר. אי אפשר. יש שלטון חוק פה. אפשר לשחק עם המוסר. והחוק, זה, בוא נראה, אתה יודע, המוסר זה כבר שאלה, אני מסכים איתך לחלוטין, המוסר זה שאלה כל אחד לפי משהו זה. יש פה, אבל אמרת שלטון חוק. איפה יאיר לפיד שצועק, הדמוקרטיה? זה הסכנה האמיתית לדמוקרטיה. אין יותר מדי סכנה לדמוקרטיה מזה. זה חוק שהוא אושר בכנסת, גם חבר סיעה שלו, אלעזר שטרן. כן. העביר אותו יחד עם דיכטר, זאת אומרת, הם צריכים לצעוק גבד על זה. זו סכנה לדמוקרטיה הישראלית. תראה, כשבנט היה שר ביטחון לפני יומיים ורבע, עדיין עבר כסף קטרי לעזה וכו'. זה משהו אחר. זה משהו אחר, ועדיין, אתה יודע, גם כשהוא שר ביטחון, הוא התראיין בזמנו, אגב, הוא התראיין בגלי ישראל בזמנו, והוא אמר, ליברמן התחיל את זה, ולא משנה, אבל... נכון, גם זה עיוות מוסרי. לא כמו זה, זה היה לי חייב לומר, זה פשוט, זה כסף שמועבר לעידוד רצח של יהודים. אי אפשר להסביר את זה אחרת, אבל גם זה לא מוסר. חבר הכנסת אלעזר שטרן כרגע במליאת הכנסת, בוא נשמע אותו. תקבע כללים ונועלים, ומי שרוצה לעקוף את זה, או שתחזיק 30 פקחים כמו משרד הבריאות, אבל שעוד גופים יוכלו לתת כשרות, אם הבדצים למיניהם יכולים לתת כשרות, גם צוהר יכול לתת כשרות, אני חושב שתחרות גם בתחום הכשרות, נכון, אבל הוא נותן, אבל הוא לא נהנה מגיבוי של משרד הדתות ושל הרבנות הראשית כמו האחרים, וזה לא בצדק. שורה תחתונה, אני חושב שתחרות גם בכשרות זה הדבר הנכון לאזרחי מדינת ישראל כולם. תודה. תודה רבה, חבר הכנסת יעקב מרגי, בבקשה. אדוני יושב ראש, חבריי חברי הכנסת, מכובדי השר, לא רואה אם הוא נמצא, אז מכובדי, אם לא נמצא, גם מכובדי. נמצא, נמצא. נמצא. היי. נמצא. בצניעות, הכבוד הוא לי. אדוני יושב ראש. יושב כאן וחושב על, גמר, על חצי גמר הגביע. אדוני יושב ראש, משיחות רבות שאני מקיים עם אנשי עסקים, הן עצמאים, הן עסקים קטנים, גדולים, בינוניים, נפרסת בפניי מגוון רחב של סוגי עסקים, סיטואציות כלכליות כאלה ואחרות, שאף מחוקק גאון, או אף ראש ממשלה, או אף שר אוצר, לא יכול לצפות שיש דבר כזה בתוכנית כלכלית. אני לא רואה איך הולכים להתמודד עם טענות כאלה ואחרות, אלא אם כן, ואני קורא מכאן, מהבמה הזו, של הכנסת החשובה והיקרה הזו, לראש הממשלה, לא מאוחר להקים חדר מצב וצוות התערבות, שיהיה הכתובת, שיהיה הפה לאותם עסקים, כי אפשר לומר, אפשר לאשר גם תוכנית כלכלית עם 100 מיליארד שח. הבעיה, הפחד היא, שעד שהכסף הזה, או
מי שאמור לקבל את הסיוע יקבל, כבר לא יהיה למי לתת את הסיוע. ויפה שעה אחת קודם, תזכרו, חדר מצב עם צוות התערבות שיפשט את התהליכים, ויהיה לו גם סמכות, אם צריך בחוק, בחוק, סמכות לאשר על פי הכללים שתוכנית הכלכלית הזו קבע. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת משה אבוטבול, בבקשה. טוב, האמת שהדברים הללו מתחברים, דיבר על נושא הכשרות ודיבר על העסקים הקטנים. גם נושא הכשרות שעלה אתמול לדיון, התשלום על תעודת הכשרות, זה בדיוק בגלל זה שאין לעסקים הקטנים כרגע את הכסף לשלם על הדברים האלה, ובאמת גם הוא נולד הדיון. מה העניין של תעודת הכשרות? למה כל כך הרבה כסף? אז קודם כל, תעודת כשרות היא וולונטרית, עסק לא חייב תעודת כשרות, אם זה טוב לו כלכלית, הוא עושה את זה, ואם לא, אז לא. זה לעומת אגרות ומיסים שהוא חייב לשלם. מי אמרתי? מותר לעסק להגיד שהוא כשר אם אין לו תעודת כשרות? לא. זה אסור לפי החוק. אסור לפי החוק. נכון, אבל הוא לא חייב להיות כשר. הוא לא חייב להגיד שהוא כשר. אם זה כלכלי לך להיות כשר, יש הרבה עסקים שהם לא כשרים מבחירה. אם זה כלכלי לך להיות כשר, אז תשלם את מה שזה עולה. אם לא, אל תהיה כשר. לא מכריחים העסקים להיות כשרים. מה שכן מכריחים זה לשלם ארנונה, לשלם חשמל, לשלם מים, לשלם את כל האגרות, אגרות פרסום, שילוט, כל הדברים לזה כן מכריחים. וכשרות לא. ולכן העניין הוא כלכלי. העלות, אני חושב שמה שעשה, מה שעשו שם בפלאפל התאומים, זה מעשה מכוער, אם זה נכון, שהסכום שעליו מדובר זה 700 שקל בחודש, שזה שתי מנות פלאפל ביום, אם על זה הוא עשה את כל התררם שהוא עשה, כדי עוד פעם לנגח דתיים ולנגח זה, זה מעשה מכוער, וצריך לזכור, לא הרבנות לוקחת את הכסף, אלא זה תשלום שלו לבן אדם שמגיע ובודק. אתה משלם לטבח, אתה משלם למי שמכית כדורים, אתה משלם לזה שמגיש אותם, אתה משלם גם לזה שבודק. אתה רוצה להגיד לי שאין לך ביקורת כלפי הרבנות? בוודאי שיש לי, לא בתחום הזה, אני חושב, הרי בסך הכל פה מה מדובר? מדובר על זה שהוא רוצה להיות כשר, הוא לא חייב, הוא רוצה להיות כשר, ולכן הוא צריך לשלם לבן אדם שבודק ונותן לו את התעודה. הבקשה שלו, תוותרו לי כמה חודשים, היא לא לגיטימית. אז מי ישלם לבן אדם הזה? אם התשלום היה לאיזה גוף, יודעת מה? דיברו הרבה על הצורך להפריט ועל הצורך, לא להפריט, לעשות איזה רפורמה שאנשים ישלמו כמו אגרה, אתה משלם לרבנות, הם דואגים לזה שתהיה השגחה. אני חושב שזה נכון. כרגע זה לא המצב, כרגע בעל העסק משלם ישירות למשגיח, ולכן אתה לא יכול להגיד למשגיח, בוא תעבוד, אבל את תקבל ממני כסף. אם רוצים באמת לבוא ולהקל על העסקים, הרי הכי קל לבוא ולהגיד קורונה, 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 ונכון, רוצים באמת להקל? בגבעתיים, לא צריך את חברי, את שלל חברי מועצת העיר על סטיות השונות שם, תבואו, תעלו הצעה בעיריית גבעתיים, במשר המקומות, לתת פטור לשלושה, ארבעה חודשים לארנונה עסקית. זה הרבה יותר כסף, זה הרבה יותר משמעותי, זה יציל לא רק את מי שמתי רוצה להיות קשר או לא רוצה להיות קשר, זה ייתן כולם. אוויר לכולם. זה, חברים, לא חברים, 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 חברים. אנחנו נדבר בהמשך גם על מה שקרה בוועדת כספים, גם על העסקים הקטנים. עכשיו זה עולה לכותרות דווקא בדרום תל אביב, פלורנטין, החלת בנימין וכולי. יש סוגיה מאוד בוערת עם העניין הזה, והעסקים הקטנים סובלים פה מאוד מאוד. עכשיו אני שואלת לגבי הכשרות. עצם זה שאתה אומר, מתי, הם לא חייבים את התעודה הזו, והם לא, אתה לוקח את האנשים בכוונה להיות, לא לשלם על כשרות, לא לשאת את השלט של כשרות, שאגב הוא צריך להיות גאווה לדעתי, במדינה יהודית. נכון. ולפעמים התשלומים והתנאים של הרבנות, והיחס שלהם הוא כמעט בלתי נסבל. תראה, אני שומע באמת הרבה תלונות, גם על היחס, גם על זה שאנשים משלמים כסף על משגיח שמגיע פעם בחודשיים ועושה טובה שהוא קופץ לראות איך ניפו את הקמח ולא יותר מזה. זה נכון. תודה. וצריך רפורמה, וצריך לשנות את זה, וצריך לתת גם לעוד גופים עם תקן מסוים, כלומר גופים שהם לא חלשים מהרבנות, ובאמת שהרבנות היום הולכת על הכשרות הכי הכי מינימלית, הכי חלשה שיכול להיות, כל מה שהוא מעבר לזה. למשל, אם הרבנות יודעת שלעסק מסוים יש תעודה של בדץ העדה החרדית, שנחשב לכשרות מאוד מאוד חזקה, הם לא שולחים משגיח, אז למה אתם לוקחים כסף? בחייה, תנו למשגיח של הבדץ לעשות את העבודה ותגמרו עם זה. וככה אפשר לעשות רשימה ארוכה של בדצים כאלה, של כשרויות כאלה, ולראות אם הם עומדים בתקן, עומדים בדברים האלה, תשחררו, תנו להם לעמוד, תנו למסעדה, לעמוד ישר מול הבדצות. נמשיך לדון בזה לאחר הפרסומות, יצאים להסקת פרסומות קצרה, גם עניין הריבונות לאחר מכן, יישארו עמנו.
עוד דברים שאומר חבר הכנסת נפתלי בנט בישיבת הסיעה בנושא תוכנית הריבונות. יש ממשלה שאומר את הקלפים, גם את התוכנית, גם את המפה, מאוד מאוד קרוב. זה מדהיג, כי אם מדובר על מהלך טוב, אתה לא צריך להסתיר אותו. אם מדובר על מהלך ראוי, אתה צריך לחשוף אותו. ולכן אני אומר עוד פעם, זה יהיה בלתי אחראי להגיד אם אנחנו בעד או נגד תוכנית בסק, חתול בסק. אנחנו לא יודעים בדיוק מה התוכנית. אנחנו בעד החלת הריבונות בצורה הרחבה ביותר. אנחנו בעד רציפות ביהודה ושומרון, גם תחבורתית, גם לדאוג לזה שאף יישוב ואף ישראלי לא יופקר ולא יהיה אי בודד בתוך ים פלסטיני. אנחנו אנשים רציניים, אנחנו נראה את המפות, קבל החלטה. אנחנו פונים לאלי שבירו, יושב ראש עיריית אריאל, איתנו על קו הטלפון, שלום. שלום וברכה. אלי, הייתם אתמול בישיבה עם ראש הממשלה בנוגע לתוכנית, ואתם תומכים בתוכנית, בניגוד לראשי רשויות אחרים ביהודה ושומרון ששמענו בימים האחרונים. דרך אגב, אנחנו היינו שם 12 ראשי רשויות שתומכים בתוכנית, זה לא קבוצה קטנה, ואני מעריך שיש עוד ראשי רשויות שתומכים בתוכנית בדיוק כמונו. אני מכיר את העמדה של יושב ראש מועצת יש"ע, אבל אני חושב שאם מסתכלים על כלל היישובים שנמצאים ביהודה ושומרון, יש רוב ליישובים שבעד התוכנית, בעד ראש הממשלה, ושחושבים שנשיא ארצות הברית הוא ידיד אמת של מדינת ישראל. אז באמת איך אתה מתייחס לטענות הללו? הם טוענים שאנחנו הולכים לקראת הקפאה, שאנחנו הולכים להקמת מדינה פלסטינית, ותשמע, בסופו של דבר, יוסי דגן, ישראל גנץ, אנשים מאוד רציניים, וכמובן חברי כנסת, כן? אנשי ימינה. אני מאוד מעריך ואני מאוד מכבד את חבריי, ראשי הרשויות שהזכר. אבל אנחנו ישבנו אתמול עם ראש הממשלה. אין שום תוכנית של הקפאה. אנחנו נוכל לבנות בדיוק כמו שאפשר לבנות בתוך תחום הקו הירוק ברגע שמכילים את החוק הישראלי על היישובים ביהודה ושומרון. ולכן הטענה הזאת שתהיה הקפאה היא טענה לא נכונה. אלי, אני חייבת להגיד לך, אני הולכת לאיבוד. אני שומעת בכלי התקשורת, בעיקר מראשי היישובים ביהודה ושומרון, חלקם, כן, אתם בצד אחר, וחברי הכנסת מימינה, הם אומרים, 19 יישובים שלא תהיה בהם בנייה, מובלעות ביהודה ושומרון שלא יפרחו, כבישים שיעברו במקומות שיחנקו את ההתיישבות. תסביר לי מאיפה מגיעים הטיעונים הללו, אם אתה טוען אחרת. קודם כל, אם תקראי טוב את התוכנית מדברת על כך, שהאחריות הביטחונית על כל השטח, כולל על הצירים, היא תהיה אחריות ביטחונית שלנו, בדיוק כמו שקורה היום. זאת אומרת, אם היום אפשר לנסוע לשם, גם מחר אפשר יהיה לנסוע לשם. זה דבר אחד. דבר שני, את יודעת, כדי שאנחנו נוכל להתקדם בתוכנית, לפלסטינאים יש הרבה מאוד תנאים שהם צריכים לממש אותם. הם צריכים להכיר במדינת ישראל, הם צריכים להכיר בירושלים, בירת ישראל, הם כמאוחדת, בירה מאוחדת, הם צריכים לשנות את שיטת החינוך שלהם, הם צריכים לפרוק את החמאס מנשקו, הם צריכים להפסיק לשלם תשלומים למחבלים שנמצאים בכלא. יש להם הרבה מאוד דברים שהם צריכים לעשות כדי שאנחנו נגיע למעין מדינה פלסטינית בעתיד. עכשיו, אתם יודעים, זו פעם הראשונה בהיסטוריה שבו בעצם אנחנו מקבלים והצד השני צריך לעשות צעדים בוני אמון. עד היום אנחנו היינו צריכים לעשות צעדים בוני אמון, אנחנו היינו צריכים לוותר, והפלסטינים אחרי זה לא התקדמו לשום מקום. ולכן אני חושב שזאת הזדמנות פז שלנו, שאסור לנו לפספס אותה. את יודעת, לפני שנתיים וחצי, אני זוכר שהיה קמפיין מאוד גדול של מועצת יש"ע, כשאני הייתי עוד במועצת יש"ע, ודיברנו על כך שאנחנו רוצים את מעלה אדומים תחילה. כן. להחלת החוק הישראלי על מעלה אדומים. החלת החוק הישראלי במעלה אדומים תחילה. כן. אנחנו היינו מוכנים שקודם כל הכינו את החוק רק על מעלה אדומים. אבל היום נותנים לנו את הכל, ואנחנו אומרים, רגע, יש פה בעיה, יש פה בעיה. אני אומר, אין בעיה. אני אומר, קודם כל מה שנותנים לנו, בואו ניקח. ואחרי זה בואו נראה איך אנחנו מתקדמים.
אתה יכול להסביר לי את הדבר הזה? באמת אני שואלת, כי אני רואה, אני שומעת את הקולות בתקשורת בשבוע האחרון, ואני... אני אומרת לך את האמת, אני די מזדעזעת מזה. אני לא מבינה מה קורה פה. אתה יכול להסביר לי את זה? מה? ראשי הרשויות הצטרפו למפלגת ימינה מהאופוזיציה לעשות קמפיין? יכול להיות, אני לא יודעת. אני יכול להגיד לך דבר אחד. כן. את יודעת, אם קום המדינה, דוד בן גוריון היה שואל את אותם חברים, האם... להסכים לתוכנית החלוקה. היו אומרים שום ושמיים, זה ברור, ברור, זה חלוטין שהיו אומרים לא, איך אפשר לחלק את ארץ ישראל. ואז מה שהיה קורה, היינו נשארים ללא מדינה. את יודעת, יש מנעד מ-0 ל-100. עכשיו, הפלסטינים עד היום אמרו או הכל או לא כלום, והם קיבלו לא כלום. הם לא היו מוכנים לוותר על שום דבר. ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתקדמים בתהליך. איך אנחנו... מתחילים לנוע קדימה. קודם כל, שאנחנו ננוע קדימה. קודם כל, שבואו נחיל את הריבונות על היישובים היהודים ביהודה ושומרון. בואו נראה איזה חלקים נותנים לנו גם מבחינת השטח, ובואו נראה איך מתקדמים גם לשם. וניכנס, כל הבקשה, כל הדרישה ממדינת ישראל היא להסכים להיכנס למסע ומתן עם הפלסטינים. אז באמת, בואו נתקדם. אלי שבירו, ראש עיריית אריאל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. כן, מתי. טוב, קודם כל כשמציגים... לא, קודם כל הוא צודק בהשוואה לבן גוריון, שמציעים לך כל מיני נתחים, אפילו אם זה משהו חלקי, אז במובן שתיקח. הבעיה היא, ועל זה הוא לא דיבר, מה קורה בצד השני של המשוואה, מה אתה נותן בתמורה. ואני חושב שבמצב שבו, דווקא במצב שבו אתה לא מנהל מסע ומתן. כשיש מסע ומתן, אז אתה... צריך לתת משהו בתמורה, אבל כן. במצב הזה, שאתה לא מנהל מסע ומתן, הרי הצד השני איננו, הוא לא קיים, אתה לא יושב איתו בכלל על השולחן, ראינו, נכון. היינו בבית הלבן, את התמונות, וראינו, יש שם הצד אחד, וזהו. אז מול מי אתה מנהל מסע ומתן? אז על מה אתה מוותר? למה אתה צריך להודיע, ואנחנו לא יודעים, אבל כנראה, צריך להודיע על מסע ומתן להקמת מדינה ערבית נוספת פה במזרח התיכון, על שטחי ארץ ישראל, מדינת טרור, על כל ההשלכות של זה, עוד התנתקות, ולכן אם זה המחיר, אם המחיר של... אם המחיר הוא שנתניהו צריך עכשיו להבטיח, וממשלת ישראל, בפעם הראשונה בתולדותיה, צריכה לקבל החלטה שהיא מקימה פה מדינה נוספת על שטחי יהודה ושומרון, זה דבר חסר תקדים, זה דבר מסוכן מאוד. מתי, אתה יודע, ואני יודעת, שאף אחד לא מתכנן להקים פה מדינה פלסטינית, שגם נתניהו לא. ואתה יודע, גם ישראל גנץ, התראיין אצלי השבוע שעבר, ושאלתי אותו, אתה חושב שנתניהו? הוא אמר לי לא. הוא אמר לי לא. אבל מה עם הראש ממשלה שיבוא אחרי נתניהו? הוא כבר יהיה לו... לא יהיה דבר כזה, אתה אומר. יהיה לו דרך סלולה. הוא כבר יגיד, נתניהו כבר העביר בהחלטת ממשלה. הוא כבר העביר בהחלטת ממשלה, הקמת מדינה, אז מה אתם רוצים ממני? הדרך שלו תהיה סלולה להכשיר כזה דבר. יהיה נשיא אחר בארצות הברית. יש תנאים. היום יש תנאים מאוד נוקשים. יש תנאים נוקשים. מאוד נוקשים. אבל בעוד חודש אולי לא יש, או כמה... מה זאת אומרת? זה חלק מהתוכנית. כן, אבל התוכנית הזאת היא דינמית והיא משתנה, ומה שהיום נוקשה, מחר הוא נזיל, וראש ממשלה שעומד בתוקף, אחרי זה הוא הולך לראש ממשלה קצת יותר פריך, ולנשיא קצת יותר לוחץ, וכל המציאות הזאת, הכל יישען על ההחלטה שהממשלה הזאת תקבל. כי זה יהיה תקדים, זה ההיסטוריה. אם התיאוריה שלך נכונה, בלי קשר לתוכנית טראמפ, תוכנית המאה, יכולה לקום תוכנית אחרת בעוד 5 שנים, וחזרנו לימי אוסלו, לימי ההתנתקות, בואו נפנה יהודים מבינתיהם. לכן אני אומר, תספר בלי קשר לטראמפ. נו, באמת. מה זה נו באמת? כי כל כך התרגלנו שאנחנו חייבים לשאול את הפריץ. טוב. שהם יצאו בקמפיין מעלה אדומים תחילה, זה לא היה בזמן שטראמפ תמך בזה. והם עדיין עשו קומפיין ועדיין הם ידעו שזה אפשרי. טוב, חברים, בוא נעבור למליאת הכנסת, אנחנו מיד נחזור לדיון הזה. הכנסת של הקואליציה, וגם אני הייתי פעם בקואליציה, גם אני הייתי נתון תחת משמעת, אבל לא להכניס אפילו תיקון אחד להביא את החוק כלשונו. מה זה עושה להפרטת הרשויות? רגע, רגע, אלעזר, ולכן היינו נדהמים, כי יש שם דברים באמת נוראים והיומים, להכיל אמצעים ענישה כנגד מעסיקים שמגישים בקשה ונפלה בטעות. לא כולם גנבים, לא כולם מרמים. בסדר הדין הפלילי יש מספיק כלים כדי לפעול כנגד מי שביקש לקבל דבר מה במרמה.
וחבל, צריך להוציא את זה מהחוק. יש, אין שם תשובות לאלה שנמצאים שישה חודשים כרגע מאונס, איבדו את מקום עבודתם ומקבלים דמי אבטלה, ומה קורה בעוד חודש או בעוד 15 יום שדמי האבטלה האלה נגמרים, כי הזמן חולף, ומה שביקשנו לקחת את אותם אנשים שלא מצאו מקום עבודה ועברו שישה חודשים ולמצוא את הדרך לתת להם כדי לא לגרור אותם אל תוך פינות של בין 80 ל-100 אלף איש פחות או יותר ייזרקו לתוך המצוקה ולמעגל העוני. ראוי שמשרד האוצר ייתן דעתו על כך. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה. מכובדי היושב ראש, נכבדה, לפני יומיים התקשר אליי בחור צעיר, סטודנט מלוד, מוחמד נסאסרה, סיפר לי שביום חמישי בלילה יחד עם חבר שלו היו בחוף 4x4 בראשון, ואז קבוצה של 4-5 פרחחים הגיעו אליהם, התנגשו באחד מהם בחבר שלו בכוונה, ואמר לו, תגיד, מה אתה לא רואה אותי? כמו בסרטים. אמר לו, רואה, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, הנרגילה שלך מוצאת חן בעיניי. אמר לו, טוב. אמר לו, אני רוצה אותה. אמר לו, היא שלי, מה זה אתה רוצה אותה? אמר לו, אתה תביא את הנרגילה. הוא לא רצה, ואז מאחורה, פתאום, בכלי אחד, סכין כנראה, חתך אותו מפה, כתף שמאלית, עד לפה, 180 תפרים. למי שראה את התמונה, אני צייצתי על זה, מזוויע, זוועה. הגיע המשטרה, מה עשתה המשטרה כשהוא היה באמבולנס? לקחו ממנו מספר תעודת זהות. פונה לאסף הרופא, שכב, חמישי, שישי, שבת, עד שהתקשר אליי, התקשר אליי בשבת. לא הגיע אף שוטר, אף חוקר. עכשיו, אני תוהה, למה המשטרה, למה בית חולים לא הודיע למשטרה? יכול להיות שהודיע ואני לא יודע. בית, למה לא הגיעה המשטרה? היא יודע. טוב. שמעתם את הסיפור שלך, חבר הכנסת טיבי? אגב, זה שינוי כיוון, כי לא שומר שבת. לא שמענו את הח"כים הערבים מדברים על הנושאים האלה, האזרחיים, בתוך האלימות, בתוך החברה, כמעט אף פעם בנאומים האלה במליאת הכנסת. תמיד היינו שומעים אך ורק על הנושא הלאומני, הלאומי וכו'. ועכשיו שינוי שהתחיל בבחירות, הביא להם את התוצאות, ועכשיו הם כנראה מנסים לספק את הסחורה על ידי זה שהם נוגעים בנושאים אזרחיים. אגב, מה הקשר לחוק? החוק מדובר, חוק הקורונה. כן, כי השב"כ, לא, מאוד פשוט, השב"כ עוקב אחרי האזרח הערבי וזה, וככה... בכל זאת, זה מאוד מקובל בכנסת שמנצלים דיונים מסוימים כדי לעלות נושאים אחרים. כי יש הכי הרבה דקות על הפודיום. אגב, אם אכן הסיפור נכון, ואם אכן לא הגיע המשטרה, חמור מאוד, המשטרה צריכה לבדוק את הנושא הזה, אין ספק בכלל. רציתי להתייחס לעניין הריבונות. נכון. כן. דיברנו על זה גם בשבוע שעבר, ואנחנו כל הזמן מדברים על זה. נושא של הריבונות, יש כל כך הרבה חלקים בארץ ישראל, במדינת ישראל היום, שעדיין אנחנו לא ריבונים בהם. מה קורה בדרום תל אביב? מדינת ישראל שולטת בדרום תל אביב? איפה הריבונות בדרום תל אביב? עשה טוב השר אמיר אוחנה, שהגיע לשם בתור הביקור הראשון לתחנת שרת, דפק על השולחן, אמר, חבר'ה, תתעוררו, התחיל לסגור שם פאבים וכאלה, מצוין. יש את דרום תל אביב. מה קורה אם דיברנו על צאלים, עם כל הגנבות של צאלים, שעדיין הדבר הזה... ירושלים. ירושלים. ורק אחר כך בוא נדבר על הגולן, על בקעת הירדן, מצוין. מלא אדומים, הכל. כמו שאמרת, עמדתי בצדק רב, הנקודה שהיא מאוד מאוד מעניינת, על זה שאסור לתת פה אפילו את המעטפת הזאת, או את הסטייל נאום בר אילן 2, של לתת את המדינה הפלסטינית הזאת. למה? כי היא כבר קיימת, היא קיימת מעבר לירדן.
הרי מי נמצא, בואו נלך לשיעור קצר בהיסטוריה, מי נמצא בירדן, ריבונו של עולם? זה חברתים מעורבבים של עם מומצא, של עם פלסטיני מומצא. מי שרוצה, אין בעיה, תלכו לשם, על הכיפק. הם לא מציקים לנו, יש מספיק מקום, מקום שם לכולם. מצוין, לכו. ואתם רוצים להיות שם, מצוין. לבוא ולהכיל ריבונות, כן, עכשיו, הכל, כמה שיותר, וכן, גם בלי מדינה פלסטינית, ולא צריך להתבייש בזה, כמו שמעתי אמר, אין צד שני. גם בזמנו, שאהוד ברח, לא משנה, נתן להם 97% מהשטח, בזמנו... כולל את הכותל, תראה. לא רצה, לא רצו, אז יאללה. הרי אנחנו יודעים שהרשות הפלסטינית תכשיל כל מהלך כזה. עכשיו תראה, ישבו ראשי הרשויות, אלחיאני, דגן וכולי, בסוף השבוע עם נתניהו, אמרו לו, ככה פורסם. תתקשר לטראמפ, תבטל, תגיד לו, אנחנו לא רוצים את התוכנית. חברים, אי אפשר להתנהל ככה. קיבלנו, ואני אגיד עוד דבר, מתי, ואני אתייחס למה שאמרת. אחד המהלכים הגדולים של נתניהו, בעשור, זה להפוך את דעת הקהל הציבורית, ממסירת שטחים, התנתקויות, אוסלו, תוכנית התכנסות. אתה יודע שתוכניות התכנסות היו על השולחן, רסמי, והיו כאלה מהלכים, היו מעורבים בזה כל מיני חברי כנסת בהווה ובעבר. בא נתניהו ואמר, אין יותר את הסיפור הזה של מסירת שטחים. אנחנו מכילים ריבונות. זו מהפכה שאמר שבירו, אנחנו צריכים להגיד תודה לנתניהו. באים אנשי ימינה, הם לא מתלוננים על הסיפור. באים אנשי ימינה וראשי הרשויות אחרים. צריך לחבק. אבל הם לא מתלוננים על הסיפור. נתניהו יקים פה מדינה פלסטינית. אתה יודע מה נאמר בתקשורת בימים האחרונים? מסע הרמייה של נתניהו. תקשיב, זה מילים כל כך קשות. על מה? הוא בא להכין ריבונות. תראי, אני חושב שנתניהו מנהל מסע ומתן עם טראמפ ורוצה לעשות את זה בהסכמה אמריקאית, וכתוב בהסכמים הקואליציוניים שזה חייב להיות בהסכמה אמריקאית. העניין הוא שהמסע ומתן מול האמריקאים בעיצומו. ואני חושב שזה נכון ללחוץ את נתניהו ולהגיד לו, אין לך רוב לתוכנית אחרת, אין לך אפשרות להעביר תוכנית שתכלול מדינה פלסטינית וכולי, ופשוט לגרום לו לנקוט ביד קצת יותר קשה, להתמודד כמו שידע להתמודד מול אובמה, שידע למרות שאין מה להשוות וכולי. אבל שידע להתמודד מול טראמפ, הנשיא הזה נמצא ערב בחירות, הוא חייב את הבס שלו, הוא עכשיו יריב עם ישראל, הוא עכשיו יריב עם ישראל, ערב הבחירות, זה מה שחסר לו, לנצל את ההזדמנות הזאת, לספח כן, אבל לא יותר מזה. אני אומר, האבנגליסטים, הם, כמו שאמרת, דיברת על הבייס. כל אחד יש לו את הבייס שלו. הבייס של שנתניהו הלך איתו לכנסת, זה הבייס, וכל הזמן של הסיפוח, סיפוח, סיפוח, וזה נכון. הבייס המאוד מאוד משמעותי של טראמפ זה האבנגליסטים. הם מסתכלים דבר ראשון על מה שקורה פה. אפילו אפשר להסתכל על מערכת הבחירות הקודמת. חבר'ה, אתם פותחים עיניים גדולות מדי. לא, אני מתנצלת. אפילו מערכת הבחירות... אתם מגזימים, והקמפיין הזה מוגזם. תקשיבי, המערכת הבחירות הקודמת של טראמפ, טראמפ שהפך פה המון המון כסף, לא בשביל להביא את 100,000 הישראלים האמריקאים שיצביעו לו, כי רובם ממדינות שהן לא מצביעות באופן אוטומטי לטראמפ, אלא בשביל מה? בשביל האבנגליסטים, שפך המון המון כסף, שם מנהל קמפיין מאוד מאוד חזק, ולא לחינם. ראשי הרשויות ביהודה ושומרון רוצים, ורוצים בצדק, רוצים הרבה, אבל דבר שאני צריך לקחת, ואחר כך לבוא ולבקש עוד. את מוכנה, רגע, אני רוצה לשאול אותך, את מוכנה שתהיה החלטת ממשלה שישראל מכירה במדינה פלסטינית? אני מוכנה שתהיה בתוכנית טראמפ הסכמה, שבמידה והפלסטינים יעמדו במגוון תנאים, ודיבר עליהם שבירו... אז תהיה מדינה? הכרה פלסטינית. כן, כי זה לא יקרה. הכרה במדינה יהודית. וגם בתוכנית החלוקה זה לא קרה. זה גם מה שביבי, הרי, בוא נקרא לילד בשמו, גם ביבי יודע את זה. הרי הפלסטינים בחיים לא יכירו במדינה יהודית, או בזה שמדינת ישראל היא מדינה של העם היהודי, זה בחיים לא יהיה. עכשיו אני רוצה להחזיר שאלה למתי טוחפלד, כי הוא מתמצא בפרטים. הילד שקד מתראיין בסוף השבוע בישראל היום לשלזינגר. והיא אומרת לו ברעיון הזה, מבחינתי, נלך בשיטה המפאיניקית. אנחנו נמשיך לבנות, והחלת ריבונות, חיכינו כל כך הרבה, נחכה עוד 50 שנה. אתם רוצים לחכות עוד? לא, שוב, השאלה היא מה המחיר. מה המחיר שמשלמים? יש מחירים שאי אפשר פשוט בשום אופן להסכים להם. החלת ריבונות, אני לא מסכים עם הקו הזה שלה, כי לדעתי כן אפשר להתעמת, זה לא, גם לא יהיה עימות גדול לדעתי עם ארצות הברית, והיא הייתה צריכה, שוב, אני לא אגיד למה להגיד, אבל היא הייתה צריכה לעמוד בתוקף, כמו שלמשל שמענו את יוסי דגן. הוא אומר, נתניהו תחיל, תעשה את זה, אבל אל תסכים לחלק השני פשוט, זה הכל. לוותר על זה זה גם לא נכון לדעתי, וגם אני לא מסכים איתה בהקשר הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים.
כן, מי קובע את כללי האתיקה בבית המשפט? מי ממנה את ועדת האתיקה? דברים מעניינים שכותב עורך דין שמחה רוטמן, הבוקר בישראל היום. שלום, שלום. מה קורה עם בית המשפט? אין ביקורת? יש ביקורת? הם ממנים את הכללים של עצמם, את האתיקה של עצמם? זהו, אז אנחנו שבוע שעבר היה חשיפה, האמת היא שבסוף השבוע היו... בשלושה עיתונים שונים דיברו על הסוגיה, כל אחד מזווית אחרת, לא עם כולם הסכמתי, אבל הנושא עולה לכותרות, בין היתר סביב הפרשות של הנחשפו בכאן 11, נחשפו הסיפורים, החשיפות של קלמן, במעריב סוף השבוע שעושה כבר כמה וכמה שבועות, וגם כן, נושא שיש לי אליו טיפה נגיעה אישית, הסיפור של בקשת הפסילה של מזוז, שפה שם הצגתי באופן אישי את השר אוחנה, אז גם שיהיה את הגילוי הנאות, אבל זה באמת תופעה הרבה הרבה יותר רחבה מאשר השאלה הנקודתית הזאת. ואחד הדברים שנאמרו על ידי מנהל בתי המשפט בתגובה על התחקיר בכאן 11, הוא אמר, יש לנו את המערכת הכי, השופטים הכי אתיים, הכי מצוינים, הכי טוב. עכשיו, מי קבע? ואז אתה רואה שבאופן שיטתי, תלונות על שופטים של בית המשפט העליון פשוט... מתייך. נעלמות. מה זה נעלמות? מתוך 130 תלונות, שתי תלונות נמצאו מוצדקות. ומי שמכיר את השטח יודע כמה, איזה מסע איסורים עובר אדם עד שהוא חושב בכלל להגיש תלונה על שופט בית משפט עליון, והוא יתנכל לו, והוא יחזיר לו, והוא לא, והוא פה, והוא שם. זאת אומרת, 130 תלונות, ומהם בסופו של דבר, שתיים נמצאו מוצדקות, תקופה של 4 שנים. עכשיו, נשמע, אוקיי, אז כנראה כולם מתנכלים לשופטי העליון, אבל צריך לזכור שנציב התלונות הוא שופט עליון בדימוס, הוא ישב עם האנשים האלו ביחד, הוא חבר שלהם, אז זה שהוא סוגר את התלונות, אני לא בטוח כמה זה נובע, וגם עכשיו, שתי תלונות לאחרונה שהוא טיפל בהם, גם תלונה בעניין מלצר, אתם זוכרים את העתירות המוזמנות, שחר בן מאיר, את הסיפור שהיה אז, וגם את התלונה בעניין מזוז, אז למרות שהוא מתח שם ביקורת עליהם, בתוך ההחלטה, התלונה לא נמצאה מוצדקת, בסטטיסטיקות זה לא מופיע. הרובריקה של תלונה מוצדקת לא תמצאו כמעט. אז זה דבר אחד. אבל גם באתיקה. בית הדין של האתיקה ממונה על ידי שופטי בית המשפט העליון. הרכבו חייב לכלול רוב של שופטי העליון, כדי שחלילה וחס לא יסתנן לשם איזה שופט מערכה נמוכה שהוא לא בקליקה, ועוד ייתן חס שם איזה פסק דין כאילו מישהו עשה שם לא בסדר. כללי האתיקה עצמם נקבעים על ידי השופטים. ועדה למינוי שופטים היא גם, על פי חוק, ועדה להדחת שופטים. כלומר, אם חלילה וחס כבר יש שופט שצריך להדיח אותו, צריך רוב של 7 מתוך 9, יש שם 3 שופטי העליון. זאת אומרת, שגם אם שופט עליון יגנוב, ירצח, או לא יודע מה יעשה, אין לנו מערכת שתראה לנו את הדברים האלו, אין לנו מערכת שתבדוק אותה, מערכת חיצונית בלתי תלויה. והדבר הזה מוביל לכך שהם חיים אולי באיזושהי מדינה מדומיינת, שהם חושבים לעצמם, השופטים, שהם באמת ברמה אתית נפלאה, פשוט הם לא עומדים לביקורת של אף גורם שאיננו הם. וזו בעיה מאוד מאוד קשה במדינות אחרות, בדקנו קצת בעולם. זה לא עובד ככה. מה הפתרון במדינת ישראל? מה יכול להיות הפתרון? טוב, ברור שאם נחליף את שיטת מינוי השופטים, נפתור חלק מהבעיה. כלומר, אם שיטת המינוי היא, לא ועדה, הרכב הוועדה, פליקה, אלא מינוי בכנסת, אז גם ההדחה צריכה להיות בכנסת. אגב, זה היה המצב בארצות הברית. אוקיי, זה פתרון אחד, אבל אם אנחנו מדברים על כללי האתיקה, או על הניסיון באמת למצות את ה... לקבוע הרכב ידוע מראש של שופטים בבית משפט, בבית הדין המשמעתי, שהוא לא שופטי עליון מכהנים או בדימוס, שנבחר אקראית, שזה לא בהכרח החברים של, להכניס שם נציג ציבור ולא רק שופט, כדי שיהיה שם הליך, לפחות ציבורי, טוב ושקוף, שנציב תלונות הציבור על שופטים, לא יהיה שופט בדימוס, בטח לא שופט עליון בדימוס, יש כל כך הרבה מה לעשות, ובעיקר, בעיקר שקיפות, שאנחנו נראה את הדברים, שאנחנו נדע, אנחנו נבין מה זאת אומרת תלונה שנסגרת. עד היום, כשתלונה יש נשלחת, כתוב עליה אישי, סודי, למחותב בלבד. כל מה שאתם רואים על תלונות זה הדלפות, בגלל שעל המכתב התלונה, אישי, סודי, למחותב בלבד. שמחה, למה? יש עניין בוועדות עם שיניים בכנסת, כמו שדוקטור גדי טאוב כל הזמן מדבר על זה, ועדות עם שיניים בכנסת שיוכלו גם לדון בעניינים האלה, ושיהיה להן סמכויות כמובן. בוודאי, ועל פי, והעובדה שאצלנו לא עורכים שימועים כמעט בכלל בכנסת, שימועים מה שאנחנו מכירים, עכשיו מתפרסמים בסנאט האמריקאי, זה אנחנו רואים איך סנאטור צולב, סליחה על המילה עדינה, צולב איזה פקיד ציבור שפעל לא בסדר וזה, שואל אותו שאלות, לא נותן לו להתחמק, עושה לו חקירה כמו בבית משפט, לא נותן לו לברוח ולא נותן לו להתחמק ומקבל את התשובות עבור הציבור. העובדה שדבר כזה לא קורה, היא מאוד מאוד בעייתית. אני הייתי מצפה, אם יש לנו כנסת מתפקדת, שעל התחקירים שקלמן פרסם, קלמן ליבסקין פרסם במעריב, או התחקיר של כאן 11, תגיע נשיאת... פיצה. נכון, שתגיע נשיאת העליון
לבית לכנסת ותענה לשאלות בוועדת חוקה. למה זה נראה לנו מופרך? בכללי הבעיה... אני רוצה שנייה, אודי, שנייה, אני רוצה שאלה אחת קטנה, ככה אולי למחשבה. למה מה שמתפרסם, מפרסם קלמן במעריב ומפרסם צח שפיצן, מושתק לגמרי. מושתק, מושתק, מושתק. זאת אומרת, הקולגות... המערכת, העיתונאי משפט עסוקים מאוד מאוד בלספר לנו מה אמרה המבשלת או העובדת במעונות ראש הממשלה. כנראה שזה נושא הרבה הרבה יותר חשוב ומהותי לכתב שמסקר את תחום המשפט. יש לנו מערכת מוטה, יש לנו מערכת שמשם היא מקבלת, כל פעם אנחנו מקבלים מכתבי משפט שונים, בית המשפט צפוי להחליט כך וכך. אני אף פעם לא יודע, אני עורך דין, לא כל כך הרבה שנים, מעולם לא העזתי לומר ללקוח, בית המשפט צפוי להחליט כך וכך, אני יודע שאף אחד לא יכול לצפות מהבית משפט, אבל כנראה שכתבי משפט, והרבה פעמים הם צודקים, אז כנראה שהשופטים אומרים להם מה הם הולכים להחליט, כי אחרת אני לא מצליח להבין את הדבר הזה. ולכן יש פה שיתוף פעולה, אם מדברים, אני כל פעם מדבר על הספר, מפלגת בגץ, כנראה שיש איזה הסכם קואליציוני בין מפלגת בגץ לבין מפלגת התקשורת, שהם דואגים אחד לשני. אז זה תיק 8,000 לפי מה שאתה אומר, אם ככה. האמת, אבל אפרופו, אולי אחד הדברים שכן אפשר לעשות, והזכרת קודם את הנושא של ועדת חוק חוקה ומשפט, שהתפקיד שלה הוא לפקח על מערכת המשפט. לא נעים להגיד, זה אולי... שלא יצרו אותי, שבק אמרנו קודם יאיר לפיד או משהו על הדבר הזה. אבל זה התפקיד שלה, התפקיד שלה בצורה מאוד מאוד פשוטה, היא לפקח על מערכת המשפט, ולמה אם לצורך העניין הרמטכ"ל או ראשי שבק יכולים להגיע לתת סקירה ביטחונית בוועדות חוץ וביטחון פעם בתקופה כזו או אחרת, למה שנשיאת בית המשפט העליון לא תגיע? אופציה אחת, בשביל השקיפות, אופציה שנייה, תגיד לי אתה בתור עורך דין, למה לא להקים מעין כמו מחש, שיש את המחלקה לחקירות שוטרים, שנמצאת במשרד המשפטים, שאמורה לחקור את המשטרה, למה לא להקים דבר כזה על מערכת המשפט? מה תתייחסות לך? אתה זוכר בקרה שעורכי הדין רצו לעשות שאלון על משוב על שופטים, מה השופטים עשו? טרפדו את הדבר הזה. ברור. אני חושב שאנחנו נמצאים היום בהזדמנות, אמנם ממשלה פריטטית, ואמנם כל הרפורמות שהיו והתחילו, הילד שקד ואחר כך אמיר אוחנה, הם נעצרו. אין שר משפטים שיקדם את הדברים האלה, אבל יש כן דבר אחד. יש יושב ראש כנסת שהוא לגמרי באג'נדה הזאת, ואני חושב שיש הזדמנות ליושב ראש הכנסת לקיים את הדברים, הוא לא צריך להעביר חוק, הוא לא צריך לשנות שום דבר או רוב כלשהו. החלטה של יושב ראש שהוא מנהל עכשיו יחסים אחרים עם נשיאת בית המשפט העליון, כראשי שני רשויות, והוא יכול להפעיל את ועדת החוקה, הוא לא צריך אישור לזה, הוא יכול להפעיל את ועדת החוקה, הוא יכול לעשות את כל הדברים שלא עשו עד היום עשורים במדינה, הוא כן יכול לעשות את זה, ואני חושב שיריב לוין, האדם הנכון לעשות זאת. חברים, תודה רבה לכם שלקחתם חלק בשידור הזה. אודי טנא, יועץ אסטרטגי, מתי טוכפלד, ישראל היום, עורך דין שמחה רוטמן, כותב הספר, מפלגת בגץ. תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים למליאת הכנסת, בואו נשמע את הדברים. ולטעמי טעונה לא מעט תיקונים ושינויים, כך שאני בהחלט מברך אתכם על המלאכה החשובה הזו. חברות וחברי הכנסת, להצעת החוק לא הוגשו הסתייגויות, אין גם בקשות רשות דיבור, לפיכך אנחנו עוברים להצבעה בקריאה השנייה, בבקשה, כאשר שוב אני אוסיף את הקולות של מי שמקומו בשלב הזה הוא עדיין ביציע. חבר הכנסת יעקב אשר, בעד. חבר הכנסת סעדי, איננו, נמצא במקומו. חברת הכנסת ברביבאי, בעד. חבר הכנסת לוי, אתה הספקת? לא, אז אני מוסיף אותך. בעד, חבר הכנסת לוי? חבר הכנסת אלעזר שטרן? חבר הכנסת שטרן? בעד. חבר הכנסת מרגי? בעד. חברת הכנסת ברק איננה, חבר הכנסת אבוטבול, בעד, חבר הכנסת ארבל, חבר הכנסת אזולאי, בעד. אני מבין שבזה מנינו, לא, הוא במקומו. אם כך, יש לנו ארבעה. עימות צוער היום בוועדת כספים בין שר האוצר ישראל כץ, שר האוצר הנכנס, לבין חבר הכנסת ניר ברקת, שניהם מהליכוד. בואו נראה את הדברים.
סמוטריץ', אתה לא מאיים עליהם. אבל אין דבר כזה. אתה מאיים על האזרחים עם פיליבסטר. לא, אני לא מאיים, אתם מאיימים על האזרחים, כי אתם הולכים לזרוק כסף לפח על חוק רע. עזוב אותך מדמגוגיה. אתם מאיימים על האזרחים, מכיוון שאתם הולכים לדפוק את העסקים הקטנים והזעירים. אתם הולכים לדפוק את העובדים הכי חלשים במשק שלא מגיעים ל-3,300 שקל. אל תלך בדמגוגיה, בוא. אני לא אתן לכם לזרוק 6 מיליארד שקל לפח בתוכנית שלא עוזרת למשק, זה הכל. עוזרת אולי לכמה טייקונים גדולים. אדוני השר, אנחנו... זאת הבעיה, ניר. יש פה שיח. אדוני השר. אדוני השר, אנחנו... בדרך לראש שעף לדווח לו, ואני רוצה... תראה, אנשי ליכוד בא? אדוני השר, אדוני השר, רגע, רגע, שנייה, אדוני השר, אדוני היושב ראש, אדוני השר, אדוני השר, אפשר בהידברות, אפשר, אני להערות שלי ולהערות של אנשים בזום ולציבור, זה שאתה לא מקשיב. אתה לא היית מראש נגד, אתה משכנע נוסף. אני חושב שיש דברים טובים יותר, ויש תיקונים מהותיים לעשות בחוק הזה. חבל שאתה לא מקשיב. הקלטת, בסדר, אתה יכול לשתף. חבל שאתה לא מקשיב. הרי ברור שאני תחת משמעת קואליציונית. מה אתה יהיה? אתה לא מעניין. אני חושב שהיו בגדול ביותר שאתה לא מקשיב למה שאנשים אומרים, לחברי סיעתך. אני באמת מאוד מופתע. ארז צדוק, פרשן כלכלי ערוץ 20, שלום. כן, אהלן. מה אתה אומר על הדבר הזה? צריך להגיד, כן. ניר ברקת, הובטח לו להיות שר אוצר. נכון. יש היום מעבר אתה יודע, לדיון הענייני שם, כמובן שיש את המעבר. יש אמוציות. ואומר לו, ישראל כץ, השר ישראל כץ אומר לו, צילמתם, צילמו, אתה רגוע, יופי, אפשר להמשיך. ויושב ראש ועדת כספים, באמת ראוי לשבח, אתה יודע, כבר המון שנים, והתעקשו שהוא ימשיך גפני, אומר לו, אתה חייב להקשיב לדברים שנאמרים בוועדה, זה לא עובד ככה, לשר ישראל כץ. כן, כן. תראה, יש המון אמוציות, ואת יודעת מה, זה קצת עצוב שכשניר ברקת אומר דברים, אז אומרים, זה בגלל שהוא לא שר האוצר, וכשבנט אומר דברים, אומרים, זה בגלל שהוא לא בקואליציה, כן. וישר הכל אישי והכל אמוציונלי, ויש גם דברים ענייניים. נכון. קודם כל, ישראל כץ מסכן, קודם כל טוב ששמו מחיצות, יש לו מחיצות כנראה עוד איזה כן. שימוש עכשיו, כן. שהתחילו לריב ביניהם. אבל ישראל כץ בבעיה, הוא נכנס למשרד האוצר בלב משבר עצום, כשגם המנכ״ל עזב, שי בעבד עזב, וזה לדעתי באיזשהו מקום חוסר אחריות, אי אפשר בתקופה כזאת שהמנכ״ל והשר הקודם יעזבו שניהם ביחד, הם משאירים את המשרד בלי מנהיג, ישראל כץ צריך לצלול לתוך הדברים, אין לו מושג באמת מה קורה, הוא צריך ללמוד, מהימי למידה קודם כל מה קורה פה לפני שמקבלים החלטות, והוא אין לו ברירה, הוא כרגע צריך לקבל החלטות בזמן אמת. ניר ברקת צודק בהרבה מהדברים שלו, תראי, משרד האוצר, פקידי משרד האוצר, באמת, לא ניהלו עסק בחיים שלהם, וזה משמעותי אבל מאוד. אבל יש תחושה, ולצערי זה קורה בליכוד הרבה, המון, כן. שהפקידים מנהלים את העניינים. למה הפקידים מנהלים את מה שקורה במשרד האוצר? אז עוזב שי באבא, תראה, כל הסיפור הזה של עזיבת מנכלים, זה דבר מאוד מקובל. זה דבר מקובל בהחלפת, בהחלפת שר. יש מינוי של השר, וזה קורה. אתה צודק שבתקופת הקורונה זה הזוי. זה הזוי וזה מסוכן, אבל צריך להגיד, הפקידים מנהלים את מה שקורה במשרד האוצר. הפקידים מנהלים, ואת יודעת מה? כל פעם בא שר אוצר ורוצה לעשות איזשהו שינוי, וישר מפחידים אותו. אתה תגרום לקריסת המשק, אתה תגרום לכזה אסון, זה יהיה על השם שלך שתדע, אתה לא מבין כלום, מה אתה מבין בכלכלה? תראו אותנו, אנחנו שנים פה, אנחנו יודעים כל פסיק בתקציב וכו' וכו'. מפחידים את השר והופכים אותו לא נעים לי להגיד, שפוט שלהם. עכשיו צריך להבין, אני כבעל עסקים ואנשי עסקים אחרים נתקלים בבעיות הזויות, שאם מישהו שהיה מנהל עסקים נמצא שם בצומת קבלת ההחלטות, זה לא היה קורה. הדברים היו הרבה יותר קלים, הרבה יותר פשוטים. שוב, אני בהתחלה, אתה יודע, תמכתי המון בממשלה, אמרתי, יש פה אחריות, יש פה... באמת, לוקחים את הדברים לאט לאט כדי להבין, לחשוב, לקבל את ההחלטות הנכונות. עברנו מזמן את הזמן הזה. כן. עברנו אותו מזמן, וכרגע צריך לפעול במהירות. חוק המענק לעובדים שחוזרים. תראי,
מה שניר ברקת אומר בעצם, במילים אולי קצת אחרות, הרשתות הגדולות, כל הרשתות הגדולות שמקבלות את המענק מהעובד הראשון, הרי הן פותחות את החנויות, הן מביאות את העובדים בחזרה לעבודה. זאת אומרת, זה לא מענק החזרת עובדים, העובדים שלהם חוזרים בכל מקרה. עובדים אולי שלא חוזרים, תנו להם את המענק מ-50% מהעובדים ומעלה, אז יכול להיות שיחזירו רק 50%, תנו להם את המענק על ה-50% השניים, בואו נראה שהם באמת מחזירים. זה מה שניר ברקת אומר, מה שקורה, הכסף הולך ברובו לרשתות הגדולות, העסקים הקטנים מקבלים גרושים, זה לא משמעותי, זה לא יעיל, זה לא מה שהמשק כרגע צריך. כן. וצריך להגיד, התפקיד של ועדת כספים זה בדיוק לדון בעניינים האלה, השר חייב נכון, להקשיב. אנחנו לגמרי. יוצאים להפסקת פרסומות, קצרה, אנחנו מיד חוזרים. ראש הממשלה נתניהו הגיש תלונה נוספת על האיומים שמתקבלים נגדו ונגד משפחתו, תכף נראה את הדברים. פעם שלישית צריך להגיד, ארז, מה קורה? כן. זה פעם שלישית שראש הממשלה מגיש תלונה, כן. איומים מאוד חריפים, תכף נראה את הדברים על המסך. פעם שלישית בתקופה קצרה, אבל בואי נגיד שיאיר נתניהו, הנה רגע איומים. בזמן האחרון חוצה השטן נגדנו קו אדום בהתרבות קריאות מפורשות לרצוח אותי ואת בני משפחתי, חלקן מזוהות באופן ברור עם השמאל הקיצוני, אני מצפה לתגובה נחושה של המשטרה והבאת האחראים לדין. אמרנו, זה פעם ראשונה שראש ממשלה מכהן מגיש תלונה במשטרה על איומים, והוא עשה את זה פעם שלישית בשבועות האחרונים. נכון. הוא מתייחס לאמירות מאוד מאוד קשות שאומרות ליאיר נתניהו שמאחלים לו שהוא יהיה... אתה יודע מה, לא בא לי. ראיתי היום סרטון של מישהו שעומד עם שלט ליד בית ראש הממשלה, עם שלט שכתוב בו, או שאתה תמות או שאני אמות הראשון בינינו, משהו כזה, כאילו, משהו כזה, דברים נוראים. תראי, עכשיו זה בכותרות כי זה ראש הממשלה. יאיר נתניהו מתלונן על זה כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, וגם הגיש תלונות למשטרה, ואף אחד לא עשה עם זה כלום. עכשיו, הדבר הכי מצחיק זה התגובות של השמאל. קראתי תגובות של אנשי שמאל, שמה הם אומרים? ראש הממשלה לא אמור להתלונן למשטרה. הוא מאובטח על ידי השב"כ, הוא נוסע במכוניות משוריינות. מה אתם רוצים בעצם? שהמאיימים ימשיכו להסתובב חופשי כי ראש הממשלה מאובטח? אתם רוצים לאתגר את ההבטחה שלו כי הוא לא אמור להגיש תלונה למשטרה? אני לא מבין מה האנשים האלה רוצים. יש פה איומים מפורשים לרצח. תגיד, יכול להיות שיש פה גם משהו בשיח... משהו בשיח שלא מוכר, לפחות לא יוצא לידי ביטוי בתקשורת הישראלית, ולא מוכר שיש פה אלימות מאוד קשה בשיח שמגיעה משמאל. יש פה אלימות מאוד קשה, ואת יודעת מה? אלימות כל כך רכה נגד מנדלבליט וכבר אנשים נעצרים. אנשים נעצרים על זה שהם ניגשים אליו ברחוב ומנסים להוכיח אותו, הם נעצרים, אוקיי? צריך להבין את זה. ופה איומים ברצח. עכשיו, לא, מי שאחראי על השיח הקשה הזה... לא, אנשים יצרו לחקירה על אס-אמסים ששלחו למנדלבליט. וגם אני יודע על אנשים שדיברו איתו ברחוב, והוא התלונן נגדם, ודברים שלא פורסמו. וטלפונים הזויים שמקבלים עם משטרת ישראל, שאומרים לאנשים, תפסיקו לכתוב למנדלבליט. נכון. תקשיב, נכון, אני לא בעד להטריד, אתה יודע, כל ההטרדות האלה וזה אני לא בעד, אבל יש ביקורת, והביקורת ראוי שתשמע, ואני אזכיר שוב, מי שהשחית את מצבת הקבר של אביו, לפני שנה, שנה וחצי, התיק עדיין פתוח. נכון. למרות שכבר הביאו לחקירה. זה לא כזה קשה להוכיח מי עושה את ההשחתה הזו, זה היה בתקופה של הפגנות השמאל הקשות ליד ביתו, והתיק הזה אבל... עדיין פתוח. בואי נדבר רגע לא על האיומים, אלא על ההסתה שמובילה לאיומים. כן. יש פה הסתה בלתי פוסקת של בוגי יעלון. של אחרים, אני אומר בכוונה בוגי אלון, כי הוא כל יום מצייץ על המושחת עם התיקים החמורים והבוגד והצוללות וכל הדברים האלה. בנו פה נרטיב לראש הממשלה כבוגד במדינה שלו, כאדם שמכר את הביטחון של המדינה תמורת בצע כסף, ובאים כל מיני אנשים, תסלחי לי, נבערים מדעת. הם לא נבערים מדעת, חלקם משכילים, וזה אני קורא להם נבערים מדעת, לוקחים את כל האיומים האלה צעד אחד קדימה ומאיימים ברצח ראש ממשלה. ומשפחתו, ולא צריך לאתגר את כל המערך הביטחוני שמסביב לראש הממשלה ולמשפחתו. יש איומים ברצח, מקומם של האנשים האלה בחדרי החקירות. אם יש איומים, אתה יודע, זה כמעט מגוחך להגיד את זה, אבל אם יש איומים, וראש הממשלה בעצמו מתלונן,
מה עובר בדרך? מה קורה? כאילו, משהו פה לא מסתדר לי בחשבון הפשוט, באמת. נכון, אין לי מושג. תראי, ראש הממשלה פה מתלונן כאזרח, אוקיי? אבל כל אזרח שמתלונן היה מקבל עדיפות פי כמה מראש הממשלה. עכשיו, ראש הממשלה לא מתלונן, הוא מתלונן על איומים ברצח של ראש ממשלה. יש פנים, יש שמות, יש הכל. יש סרטונים, יש הוכחות, יש הכל. מה שנקרא תיק סגור. טוב. ולא עושים עם זה כלום. יש לאמיר אוחנה הרבה עבודה. בואי נגיד שלשמחתנו, הצד הטוב בסיפור, זה שהאיש הנכון נמצא היום במקום הנכון. אני חושבת שהיועץ המשפטי צריך לאשר פתיחה בחקירה בעניין כזה. אני לא חושבת שזה המשטרה שיקול אני לא בטוח, שלה. לא. זה איומים ברצח של אדם פרטי. אדם פרטי איים ברצח, זה לא היועץ המשפטי לממשלה. זה שמאוים הוא ראש הממשלה, זה רק הופך את זה ליותר חמור. אבל מי שאיים ברצח זה אדם פרטי. למיטב הבנתי לא צריך שום אישור של היועץ המשפטי לממשלה. המשטרה אפילו מחויבת לפתוח לפחות בבדיקה של העניין. שוב, יש לאמיר אוחנה הרבה עבודה. כן. אנחנו די סומכים עליו, הוא בדרך כלל עושה את העבודה שלו. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים אליכם. חזרנו ואנחנו לנושא הבא. חבר הכנסת עודד פורר ימונה ליושב ראש מעמד לקידום, יושב ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת. איתנו בעניין הזה ענת ניר, ממובילות מחאת הנשים, ממקימות מטה הפמיניסטי לשעת חירום. שלום ענת. שלום, שלום. כן, מה את חושבת על העניין הזה? צריך להגיד, הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת זה 6 נשים וחבר כנסת אחד, והוא ימונה ליושב ראש הוועדה. נכון, חשוב לדבר טיפה על ההיסטוריה. כבר קרה בעבר שהיה יו"ר לוועדה הזו שהיה גבר, היה זה גדעון סער מהליכוד, ועכשיו זה לא תקדים, זה קורה פעם שנייה. אני בשאיפה שזה לא יקרה, אני מנסה להגן ולקרוא לפורר, ולהסתכל בעצם על ילדות, נערות ונשים בישראל, שנושאות עיניהן אל הכנסת, שגם ככה עברנו באיזשהו רידוד בייצוג שלנו לאחרונה, להסתכל על זה שלמעט מיקי חיימוביץ' שעומדת ברשות ועדה, אין נשים שעומדות ברשות ועדה, ואז לקחת את הוועדה לקידום מעמד האישה, ובאופן ציני שהגבר היחיד בחדר יעמוד בראשה, בעיניי יש בזה פסול. גדעון סער להערכתך עשה עבודה לא טובה? עשה עבודה טובה. אני לא חושבת גם שאני לא מסתכלת על פורר וחושבת שאין בפורר יכולות לעשות עבודה טובה. אני חושבת שיש פה מסר קודם כל שהוא סימבולי. ודבר שני, אני חושבת שנשים יכולות לעשות עבודה טובה לא פחות. אני כן רוצה להגיד על פורר שהקשתי היום את המילים עודד פורר ונשים או קידום נשים ברשת ומצאתי התבטאות אחת בנושא. אני חושבת שאנחנו הפמיניסטיות והזירה הפמיניסטית מכירות את החברי וחברות הכנסת, ודרך אגב חשוב להגיד, יש הרבה מאוד חברי כנסת שהם בני ברית ושותפים אקרוס דה בורד, מה שנקרא, מכל המפה הפוליטית, ללא קשר לשיוך פוליטי. גם העניין של חקיקה למען אנשים היא לא עניין של ימין ושמאל, בוודאי שלא, הוא לא עניין של ימין ושמאל. ולכן אני לא בוחנת האם עודד פורר הוא חק טוב או אדם עם יכולות. יושבת ראש הוועדה הקודמת, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, מהרשימה המשותפת, הייתה בקדנציה הקודמת יושב ראש הוועדה, ועלו טענות קשות כלפיה לגבי דיונים בענייני נשים בצבא. את לא חושבת, את לא מסכימה איתי בעניין הזה? אני חושבת שאם מסתכלים בראייה אובייקטיבית, עאידה תומא סלימאן הייתה אחת היוריות הטובות ביותר שהיו לוועדה הזו. אם תסתכלי ותשאלי עכשיו ותעלי לפה 80 או 90 ארגונים של חברה ישראל פמיניסטים, יגידו לך שהיא השיגה הישגים מדהימים בעבור הארגונים, בעבור השדה החברתי, בעבור נשים, קידומי חקיקה. אז בואי, אני רוצה להקריא לך דברים, אני רוצה להקריא לך דברים שאומרת עאידה תומא סלימאן בזמנו, בראיון להארץ. שאלו אותה, האם היא תקדם בוועדה נושאים הקשורים לצה"ל, קידום נשים בצבא, שוויון, הטרדות מיניות. היא אומרת, הפמיניזם שלי נוקט עמדה ברורה נגד צבא, מלחמות וכיבוש. אני לא מהפמיניסטיות שחושבות שחלק מהשוויון של נשים נמדד ביכולתן להפציץ. ואני שואלת ככה, ובזמנו חברת כנסת ענת ברקו, חברת כנסת לשעבר מהליכוד, העלתה טענות קשות נגד העניין הזה. למה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן לא מקיימת דיונים בנושא קידום נשים בצה"ל? טענות באמת באמת קשות. ואם אנחנו רואים את הדברים, ואני שואלת בעניין הזה, אם יש לי חברת כנסת, אישה, שמסרבת לעסוק בקידום נשים בצה"ל, אולי עדיף שלא תהיה ראש ועדה בכזו ועדה?
הפמיניזם בתוך עצמו נמצא בשיחות מאוד מאוד עמוקות על נושא הדרת נשים. כן. יש נשים שמתנגדות להדרת נשים, ויש נשים שרואות את המסורת היהודית או מסורת של כל, דרך אגב, דת אחרת כחלק מהותי בפמיניזם שלהם. אותו דבר לגבי היחס שלנו לצבא. אנחנו, גם את ואני פה, שאנחנו שתי נשים שנמצאות בשידור, אל לנו ליפול לתוך הקטגוריה הזו שמחלקת ומפלגת אותנו. חלילה, חלילה, אני טוענת נגד חברת הכנסת. לא, אני עונה לך, היו אלה שתי חברות כנסת. כן. אני עונה לך שאני מסכימה עם כל עמדה פמיניסטית שמביאות את החברות כנסת, כל אחת תביא לכיסא שלה את העמדות שלה ואת עולם הערכים שלה ועולם התוכן שלה. אי אפשר להגיד בתוך זה, למרות שאת לא מסכימה איתה על העמדה הזו, שהיא הייתה יו"ר ועדה לא טובה, ועדה לקידום מעמד האישה עוסקת ב-1,457 נושאים, וזה רק אחד מהם, קידום נשים בצה"ל. אני יכולה גם עכשיו לעצור את השידור ולהביע את העמדה הפרטית שלי, אבל היא לא רלוונטית. לא, זה לא עמדה פרטית, אני אגיד לך, אני אתן לך עוד דוגמה. מה שרלוונטי הוא עם עאידה. כן. בבקשה. אני אתן לך עוד דוגמה. בשירות בתי הסוהר התגלו פרשת הטרדות מיניות, פרשה מאוד מאוד חמורה, אגב, נחשפה כאן בערוץ 20, העיתונאי לירן לוי עסק בה ארוכות. וחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן גם סירבה לעסוק בנושא הזה, לא עסקה בזה בוועדה לקידום מעמד האישה, עסקה בזה שלי יחימוביץ' בוועדה אחרת, אבל גם זה נהדר מהשיח באותה ועדה. לא צריך ללכת עד הכנסת, גם אנחנו במטה הפמיניסטי לשעת חירום, ארגונים של חברה אזרחית נמצאות בשיח ומתכוונות לעשות כנס מאוד גדול בנושא של פלסטיניות ומתנחלות בתנועה הפמיניסטית. ענת יקירתי, אבל זה לא הנושא, זה לא הנושא. זה לא הנושא, אני מעריכה את הפעילות. זה הנושא בגלל שאני חושבת שלחקית שעומדת בראש ועדה, היא מגיעה בוודאי, כמו כל חק, ואני בטוחה שגם עודד פורר שמגיע מישראל ביתנו, וגם חקים אחרים, מגיעים עם עולם התוכן שלהם. אני כרגע מדברת לא על לחפש איפה הגבולות העמדה הפרטית או העמדה... זה לא עמדה פרטית, זה פמיניזם. אנחנו מדברים על פמיניזם. אני רוצה פמיניזם ליישר קו בכל הנושאים, בלי קשר לאידיאולוגיה. אז אני אגיד לך, אני חושבת בהחלט שפמיניזם זה תנועה שמתנגדת בבסיסה למיליטריזם, זה לא עמדה ישראלית של פמיניזם, זה עמדה... אני פמיניסטית, ואני חושבת שיש לנשים מקום בצבא, מקום חשוב, גם לסוהרות בשירות בתי הסוהר. אני לא אומרת שנשים אין מקום בצבא, ואני לא חושבת שגם עאידה אומרת את זה. אני כן אומרת... היא אמרה את זה, היא אמרה את זה בראיון לארץ. אני, לא, היא אמרה שהיא לא תעסוק בקידום נשים בצהל בוועדה שלה. וזה מתוך העובדה שצהל כגוף, וכל צבא אחר גם, הוא משהו שפמיניזם לא אמרה אותו. מי שהקים את הצבאות בכל מקום בעולם, הוא לא בדיוק התנועה הפמיניסטית. אז אפשר עכשיו לנהל דיון פמיניסטי על מה זה מיליטריזם, כן? והאם הוא משרת נשים וילדים שאותם הוא קם, עליהם הוא קם להגן. עכשיו, אני שרתתי בצבא הגנה לישראל. כן. אני עדיין יכולה להתנגד לקיומם של צבאות. כפמיניסטית. כולנו היינו רוצות לראות צבאות מתפרקים. אני למדתי באוניברסיטה שלנו. רגע, סליחה שאני עוצרת אותך, ענת. סליחה שאני עוצרת אותך. השיח הפמיניסטי בישראל תומך בקידומן של נשים בצה"ל, רוצה לערב אותם יותר ביחידות הקרביות. כרגע את טוענת שהפמיניזם יוצא נגד מיליטריזם, אני מבולבלת. את אומרת את זה, אבל זה לא לחלוטין נכון, כי בקרוב יהיה כנס שבו יבואו נשים פמיניסטיות מהמובילות שיש במדינת ישראל, וחלק מהם יטענו בעד קידום נשים בצה"ל, וחלק מהם יטענו נגד קידום נשים בצה"ל. אני אומרת שעאידה היא רק אחת הפמיניסטיות שנמצאות בתוך השיח הזה, בין אם היא חברת כנסת, ובין אם היא מנכ"לית שדולת הנשים, או מנהלת תחום בויצו. טוב. מה שאני אומרת זה שאנחנו חלוקות בדעות שלנו על זה, בדיוק דרך אגב, כמו שכשהיה פה את האירוע בכיכר רבין על הדרת נשים עם חב"ד, הפמיניסטיות נחלקו לשתיים, וגם חברות הכנסת שביניהן יש לומר. אז יש נושאים, ואני מציעה עוד פעם, והצעתי את זה בתחילת המדרון החלקלק הזה, שאנחנו ירדנו מפורר, וחצי השיחה עליי עאידה תומא סלימאן, כן? כי אני חושבת שפמיניזם לא נקבע לפי... כי אני חושבת שפמיניזם לא נקבע עם אישה. אז אני חושבת שגם את וגם אני... כן. אני מסכימה איתך, ויש לי הרבה גברים שותפים במאבק הזה. כן. אבל אני חושבת שהמשמעות הסימבולית שיעמוד גבר, שאני יכולה להגיד לך שעאידה לפחות השמיע את הדעות שלה לפמיניזם, ושתיים מהן לא אהב, אבל 1455 אחרות כן אהב. וכרגע אנחנו מדברות על מישהו שלא השמיע דעות פמיניסטיות מעולם בעבר, ואת ואני מוכנות בשם השיתוף פעולה עם גברים. אם רוצים גברים אין בעיה, יש לנו שותפים למאבק. אנחנו יודעות מי הם, אנחנו יודעות מי הגברים שמגיעים לוועדה לקידום מעמד האישה, כן? כן. פורר, אני הייתי שם 257, מעולם לא ראיתי אותו. אז בואו שנייה, נרד מגבה של עאידה תומא סלימאן, שעשתה
קדנציה כבר, ועשתה אותה מצוין. קשה לי לרדת מהגב של מי שרוצה להדיר נשים בצהל, היא לא עוסקת בהטרדות מיניות בשב"ס, קשה לי קצת לא לעסוק בנושא הזה, ואני לא חושבת... רגע, ענת, דיברת, נתתי לך את זכות הדיבור, אז תני לי להגיד מילה. אני לא חושבת שעודד פורר, אנחנו יכולים היום לשפוט אם הוא בעד פמיניזם או לא פמיניזם, וגם גבולות השיח של הפמיניזם כנראה שצריכים קצת לעבור שינויים, כי יש אידיאולוגיה פמיניסטית שמדברת על העצמת נשים, ולפעמים לא כל הנשים עוסקות דווקא בזה, ואני רואה דווקא לא מעט השפלות ולא מעט גידופים, ואנחנו יכולות לעסוק עוד רבות בנושא הזה, באמת, אם תרצי בעתיד, אני אשמח... מחזקת את מה שאמרת. מחזקת את מה שאמרת. אנחנו פועלות להרחבת גבולות השיח, ובדיוק בגלל זה אני אומרת שגם אם העמדה שלך שונה משלה, וגם אם העמדה שלי שונה משלה, בסופו של דבר... האייטם הופך להיות, האם היא עשתה את תפקידה טוב. טוב. ועוד שכרגע במשמעות הסימבולית, אני לא יודעת אם יש לך בנות, אבל הבנות והילדות שלנו גדלות לתוך עולם, שבו ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, שהיא הוועדה אולי השנייה שיכולה לעמוד בראשותה אישה, שיש שם שש נשים נפלאות, ועוד פעם אני אומרת, אז אנחנו רוצים לבחור חברת כנסת מהימין שתעמוד שם, בשמחה ובכבוד. טוב, ענת, אני חושבת שהסברת את הדברים, והדברים ברורים. ענת ניר, פעילה למען זכויות נשים, מובילות מחאת הנשים, מקימות מטה הפמיניסטי לשעת חירום, תודה. כן, ארז. טוב. יש לי המון השגות על הדברים שהיא אמרה, אבל אני מכבדת את זה שהיא עלתה לכאן ואמרה את הדברים. תראי, בואי נתחיל מזה. יש טעם לפגם גם בזה שעודד פורר יושב בראשות הוועדה, ויש טעם לפגם גם בזה שיש רק גבר אחד בוועדה מצד שני. כן. אבל אוי הצביעות. כן. קודם כל מילה על גדעון סער. גדעון סער בתקופה שהוא יושב ראש ועדה, עבר חוק 14 שבועות חופשת לידה, ואיסור לפטר נשים בהיריון, ובגדול 26 חוקים לטובת נשים עברו בתקופה שגדעון סער היה בראשות הוועדה הזאת. כנראה שגבר בראשות ועדה זה לא דבר כל כך רע, אני חושב שכולם היו רוצים לחזור להישגים של הוועדה שגדעון סער עמד בראשה. זה קודם כל. אז גבר כגבר הוא לא, זה אלא אם כן רואים בגבר אויב, ואז באמת, מה, מכניסים את האויב לפה? זה כמו ש... תגידי, נשים מישהו ממשותפת בראשות ועדת הביטחון. אני לא סתם שאלתי על פרשת הסוהרות. התעלמה עאידה תומא סלימאן מאחת הפרשות המטלטלות במדינת ישראל. נכון. נשים שהוטרדו, סוהרות, נשים בתפקיד, סוהרות, שהוטרדו על ידי מחבלים בכלא הישראלי. אני זוכר. ועאידה תומא סלימאן... באופן עקבי התעלמה מהדברים האלה בגלל עניינים פוליטיים. נכון. אז שתבוא לפה עכשיו... לא רק זה. פעילות פמיניסטיות, שאגב, שוב, אני מכבדת את זה שעלתה פה לשידור, כי הזירה היא לא פשוטה בעניין הזה. אני מאוד חלוקה עם השיח הפמיניסטי שמקובל במדינת ישראל. אבל לבוא לפה ולהגיד נושא אחד שנהדר מהשיח, חבר'ה, זה חתיכת נושא. זאת הצביעות הנוראית. קודם כל, אני זוכר את העבודה הנהדרת של אירן לוי עשה בנושא. זאת צביעות נוראית, כי עאידה סולימן היא האישה האחרונה שצריכה לעמוד בראשות ועדה כזאת, הרבה אחרי עודד פורר, דרך אגב. לא רק בגלל שהיא סרבה לדון בכל הנושא של צה"ל, סרבה לקבל נשים במדים לוועדה, שבכלל ייכנסו לוועדה, סרבה לטפל בכל הנושא הזה של הטרדות המיניות בבתי כלא על ידי מחבלים, לא רק זה. עאידה סולימן, אם כבר בואי נדבר על מה מתאים בראשות ועדה כזאת, באה מחברה שבה מעמד האישה נמצא אישה מאחורה במאה ה-18, כן. בסדר? אז שהיא תעמוד בראשות ועדה כזאת? עודד פורר הרבה יותר מתאים ממנה, אם כבר מדברים. ועם כל זאת, כן, יש טעם לפגם בזה. היה צריך להיות... אני חולקת עליך אבל... בעניין הזה. כי ישב פה מתי תוכפל בשעה הקודמת ואמר, יש כל מיני הסכמים פוליטיים. ואם הנציג היחיד של ישראל ביתנו, והמפלגה, והוועדה הזאת ניתנה לישראל ביתנו בהסכמים הפוליטיים, שכולם מעורבים בזה, בסדר? גם אופוזיציה, גם קואליציה? אז איך אנחנו זה גבר? בואי נדבר על זה. כן. ישראל ביתנו קיבלה את ראשות הוועדה הזאת. כן. והיא צריכה לשים בה מישהו, והיא שמה את עודד פורר. כן. יכולה לבוא חברת ועדה אחרת. אגב, עאידה סולימן קיבלה את ראשות הוועדה למיגור האלימות במגזר הערבי, כן. ולכן היא לא לקחה את ראשות הוועדה הזאת. אבל יש הרבה חברות אז כנסת... אז יש פה סדר עדיפויות. בדיוק, וקודם כל יש פה הרבה חברות כנסת ממפלגות אחרות שעכשיו מתלוננות למה הן לא לקחו את ראשות הוועדה הזאת במקום ועדות אחרות שאותן יכלו לתת לישראל ביתנו. אז יש את הבכי ואת הנהי מצד אחד. מצד שני, כולם פה אשמים, כל אחת יכלה להגיד, רגע, אני רוצה את הוועדה, את ראשות הוועדה הזאת, תיתנו למפלגה, לישראל ביתנו, את ראשות הוועדה של המפלגה שלי. אף אחת לא קמה ועשתה את זה, כולן בוכות עכשיו. אבל שוב, את יודעת, זה, זה,
זה נכון שעודד פורר זה לא האג'נדה שלו, ונכון שאין לו אזכורים בעניין הזה. מי יודע? הצביעות פה... מי יודע? מי יודע, נכון, נכון. אני נותנת לו קרדיט, ימי חסד, שיעבוד. לא בדקתי את ההתבטאויות של גדעון סער לפני ראשות הוועדה. גם עליו הייתה ביקורת. אני רק עכשיו עשיתי, את יודעת, גוגל קטנצ'יק בזמן השיחה הזאת, וראיתי את כל החוקים שהוא העביר, ובאמת, 14 שבועות חופשת לידה ואיסור פיטורי נשים בהיריון, זה לא היה קודם, לפני גדעון סער. אבל באמת, גם אם יש טעם לפגם אולי, ואפשר להבין אותם אולי, תראי, למשל, אני לא הייתי רוצה שברשות משרד הדתות, או המשרד לשירותי דת, יעמוד חילוני אתאיסט, כי הוא פחות מבין בדת, אז אולי גבר פחות מבין בצרכים של האישה, לא יודע, אבל הצביעות פה נוראית, והצביעות פה פוסלת הכל. כי לבוא ולהעמיד אישה... יש שש נשים חברות כנסת בוועדה. זה שהוא יושב ראש הוועדה, זה לא אומר שהוא עכשיו יחסל את הנשים או יחסל את הזכויות. תראה, אני רוצה לחזור על הדברים שאמרה עאידה תומא סלימאן, כי זה מאוד חשוב. כשאלו אותה, האם היא תקדם דברים בוועדה שקשורים בצהל, והיא אמרה, לדבר על הטרדות מיניות בצבא, זה כן. כך היא אמרה, למרות שבשב"ס היא לא עסקה. אבל בכל מה שנוגע לקידום בצבא, אני צריכה לחשוב על זה. בכלל, יש לי בעיה עם נשים בצבא, הפמיניזם שלי נוקט עמדה ברורה נגד צבא, מלחמות וכיבוש. יש גם בעיה עם גברים בצבא, יש בעיה עם צבא בכלל, כי צבא מגן עלינו. טוב, נראה לי שהדברים ברורים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. רכבת ישראל לא חוזרת לפעילות בגלל מחלוקת בין משרד הבריאות לבין משרד התחבורה. איתנו בשיחה, שמרית נוטמן, מנכלית 15 דקות, שלום. בוקר טוב, אחרי צהריים טובים. כל היום הזה ארוך ולא נגמר נראה. שמרית, ארגון 15 דקות עוסק בכל העניין של תחבורה ציבורית, נכון, כבר מספר שנים, ואתם בעצם מתנגדים לדחייה הזו. אני יכולה להגיד לך שאנחנו בעיקר מבולבלים מהתחייה הזאת. הנושאים יותר גרוע מכך שהרכבת לא חזרה, מבחינתם יותר גרוע שאנחנו לא מקבלים תשובות ברורות לגבי מתי הרכבת אכן הולכת לחזור. בעצם כמעט כל יום, יומיים אנחנו מקבלים פה הודעות סותרות. השבוע הזה היה צריך לחזור ביום שני, אחר כך שמענו יום רביעי, כבר יום רביעי נמחק, אולי שבוע הבא. אי אפשר להשאיר את הציבור בצורה הזאת בחוסר ודאות, בלי לתת לו פתרונות, בין אם זה רכבת ובין אם זה חלופות לרכבת. ובכל זאת, את יודעת, אנחנו רואים שהקורונה לצערנו יותר ויותר נדבקים, אנחנו כבר עוברים את המאה כמעט בכל יום, 100 נדבקים חלשים כמעט בכל יום. מה יעשו נבחרי הציבור שצריכים לשמור בסוף של יום על שלום הציבור לפני הכל? אנחנו חושבים ששלום הציבור ישמר דווקא ברגע שיפתחו את הרכבת, כי מה שאנחנו חוזים בו היום זה תחבורה ציבורית שמלאה עד גדותיה, אנשים שנוסעים שם בתחבורה ציבורית רואים מה קורה שם, זה כבר ממש 100% תפוסה, ואם כל מי שנסע אי פעם על אוטובוס לעומת רכבת, יודע, ברכבת יש פשוט קצת יותר מקום, וקצת יותר מרווח, ולכן ברגע שנעבור לרכבות ונפעיל אותן, כן, מדינת ישראל תפעיל אותן, גם אנחנו נוכל לשחרר חלק מהעומס שקיים כרגע על האוטובוסים, לתת לאנשים על האוטובוסים, לנוסעים, לנסוע בריחוק חברתי הרבה הרבה יותר טוב, ודבר שני, אנחנו ניתן את האפשרות לנסוע ברכבת במקום שיש בו ריחוק חברתי יותר טוב. אז בעצם יש לכם הצעות לגבי מספר אנשים בקרונות ואכיפה בנושא הזה? אנחנו לא צריכים שלנו יהיה את הרעיונות האלה. הרכבת ומשרד התחבורה כבר הציגו למשרד הבריאות ולמלל כמה וכמה סנריוז שמשרד התחבורה פשוט הציג אותם, אבל לרוע המזל הם כל פעם משרד הבריאות מבקש כאלה הנחיות וכאלה הנחיות ומוציא דחיות וכו' וכו'. כן. השורה הסופית, אין רכבת. ארץ צדוק איתנו כאן באולפן יפנה עלייך שאלה, כן. שמרית, יש פה בעיה, הזכרת את המל"ל ואת משרד הבריאות, בעצם משרד הבריאות בא ומוציא הודעה ביחד עם משרד התחבורה, שר הבריאות ושר התחבורה מוציאים הודעה, כשבעצם המל"ל הוא זה שקובע, זאת אומרת, יש פה בלגן, הם הוציאו הודעה שהרכבת תתחיל לעבוד בשמיני לחודש, כלומר היום, כשבעצם המל"ל הוא זה שקובע והמל"ל אומר אין כזה דבר, מה קורה פה? האמת שהייתי שמחה לשמוע את התשובה הזאת דווקא מהמל"ל, זו באמת התחייה הרביעית שאנחנו מקבלים כנוסעים להפעלת הרכבת מחדש, ואני יכולה להגיד לך שבתור נוסע פשוט לא כל כך אכפת לו למה זה קורה, זאת אומרת, לא אכפת לו אם יש איזה שהם מריבות או ויכוחים פוליטיים כאלה ואחרים, או שבאמת זה נעשה מכל מיני מניעים אמיתיים שקשורים לבריאות הציבור, בסופו של דבר אכפת לו איך הוא מגיע מחר לעבודה, או איך הוא מסביר למנהל שלו
למה אחרי שהוא כבר הבטיח לו פעם אחרי פעם שהנה, רק עוד יום יומיים והוא חוזר לעבודה, עוד פעם הוא מבקש ממנו הערכה, הוא מבקש ממנו, לא יודעת, לעבוד מהבית או פתרונות אחרים כדי, לא יודעת מה, להישאר בעבודה שלו. אני מנסה להסביר... כן. תראה, אתם אומרים, אבל מצד אחד אתם אומרים, רגע, אנחנו רוצים לחזור ויש פתרונות. מצד שני, אנחנו יודעים שגם היום הרכבת מאוד צפופה, וגם היום יש עיכובים. עכשיו, חלק מהפתרונות זה לעשות איזושהי מדידת חום בכניסה לרכבת, זה טירוף, זה יגרום לעומס להיות בלתי אפשרי. חלק מהפתרונות זה להגביל את מספר הנוסעים. עכשיו, אי אפשר להגביל את מספר הנוסעים כשאת משאירה חלק מהם בחוץ, זאת אומרת, צריך לעשות הזמנות כרטיסים מראש. הזמנות כרטיסים מראש לתחבורה ציבורית, אנחנו יודעים כמה שזה דבר שהוא מאוד בעייתי, כי תחבורה ציבורית, אנשים לא בדיוק מגיעים לרכבת הזאת, אלא לרכבת אחר כך וכולי. יש פה באמת, אני חושב, קושי מאוד גדול. אולי צריך להגיד את האמת, בתקופת הקורונה אי אפשר להפעיל רכבת בצורה בטוחה, היא לא בנויה בצורה, אין עברור מספיק טוב, אין את התנאים אולי להפעיל קורונה בתקופת רכבת. אז קודם כל אני לא אדבר בשביל הרכבת, זה אולי הם יסמכו לתת את התשובות היותר מדויקות לגבי כל הנחיות הבטיחות. אני יודעת להגיד לדוגמה לגבי בדיקת החום, הם ממש הציבו שערים שלמים שמודדים חום ככה, שהם לא צריכים להעביר אחד אחד, זה משהו שנעשה כמעט באופן אוטומטי לגבי חלונות, אפשר לפתוח את כל החלונות ברכבת, לכל פקח יש את המפתח בשביל לעשות את הדבר הזה. כלומר, יש פתרונות, הם קיימים בשטח, אבל עדיין המל"ל לא מוכן לקחת את, נקרא לזה, אולי את האחריות או את ההחלטיות, להגיד לנו מתי הרכבת תחזור, אבל אני מסכימה איתך, גם אם מדינת ישראל מחליטה היום שזה לא בטוח לפתוח את הרכבת, בסדר, והיא רוצה להודיע שעד יולי, עד אוגוסט, אני לא יודעת מתי, הרכבת לא תחזור לפעילות, המדינה צריכה לספק פתרונות לאותם אנשים. לא לכולם יש רכב פרטי שהם יכולים להיכנס אליו ולנסוע לעבודה שלהם, ואני יכולה גם לספר לכם כן. שבימים האחרונים אנחנו מגלים, ואולי אם אתם נסעתם על הכבישים גם בימים האחרונים, אתם רואים בעצמכם מה קורה לאלה שכן יכולים להיכנס את הרכב שלהם ולהצטרף לפקקים האלה. בסופו של דבר, הבעיה הזאת היא לא רק בעיה של נושא הרכבת, היא הבעיה של כל האנשים שצריכים ורוצים להגיע לעבודה במדינת ישראל. המצב הזה רק הולך להחמיר, אנחנו שומעים כל היום מנוסעים שמתחילים לקנות רכבים, שזה בדיוק ההפך ממה שאנחנו וגם המדינה מנסה לעודד. כן. אנשים שיכולים להצטרף לפקקים הולכים וגועים, לא יהיה לזה סוף. שמרית נוטמן, מנכלית 15 דקות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. כן, ארז, באמת, אתה יודע, הטיעון הכי מוזר, שבאמת אוטובוסים כן ורכבות לא. כי אוטובוסים, קודם כל, אוטובוסים אפשר לשלוט בכמות הנוסעים. האוטובוס יכול לא לעצור בתחנה, בתחנה מסוימת, באחת כן, באחת לא. אפשר יחסית לשלוט על הדברים. האוטובוס הרבה יותר מעוברר מאשר רכבת. ברכבת המושבים הם ארבעה, אחד מול השני. הצפיפות הרבה יותר גדולה, המושבים הרבה יותר קרובים אחד לשני. התנאים ברכבת הרבה יותר בעייתיים מאשר באוטובוס. שוב, את יודעת, מה שמדהים אותי בכל הסיפור הזה, יש לנו את הקורונה מפברואר. איפה הייתם? כן. איפה הייתם? כן. הייתם מראש צריכים לתכנן. אפשר להיות קנים ולהגיד, חברים, אי אפשר לשמור על קורונה ברכבת, ואפשר לתכנן, אבל איפה הייתם מפברואר? כן. אז רואי. טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצר צרה, ואנחנו מיד חוזרים. סקר משרד הבריאות, האם רוב הציבור בעד אכיפה על הנחיות הקורונה לבעלי עסקים? אנחנו רואים כרגע את הסקר. צריך להגיד, רוב הציבור בעד הגברת האכיפה נגד בעלי עסקים. תכף נראה גם את, את השקופית הנוספת. ארז, ראינו בימים האחרונים... כן. תשמע, זה לא נעים. ראינו בימים האחרונים עסקים שמקבלים דוחות, 2,000 ש"ח, 2,500 ש"ח, על זוג שיושב במסעדה, אם אין צלחת אוכל על השולחן והם בלי מסכות, דוח. למרות שהאוכל עוד שנייה אצלם, דוח. כן. בנוסף, בעלי עסקים שלא שמו את השלט, שכאן צריך לחבוש מסכה וכולי, מה שמבקשים לפי הנוהל, דוח. עכשיו, ככל הידוע לי, לא הופצו אלו שהן נזכרים לאותם בעלי עסקים. מה שכתוב בתקשורת, בעלי עסקים מחויבים נכון. לדעת. נכון. והנה, רוב הציבור, אגב, תומך באכיפה המוגברת הזו. אני לא יודע אם רוב הציבור תומך, אגב, בכנסות. הוא תומך באכיפה זה כן. כן. כנסות זה, לדעתי, זוועה, זה לא ראוי, זה לא נכון, זה אכזריות
כלפי עסקים שמנסים לחזור. תראי, אפשר לבוא לבעל עסק ולהגיד לו, תשמע, אלה צריכים מסכה. בסדר, הוא יגיד להם פעם אחת לשים, תבוא פעם שנייה, תראה משהו אחר, פעם שלישית ייתן כנס. לבוא פעם ראשונה ולתת כנסות, זה לא, זו תחזריות. אנחנו צריכים להיות קצת אנושיים. אנשים פה מנסים לחזור לפעילות. אני יודעת, אני ישבתי במסעדה כמה פעמים. אנשים שהיו בהפסד בחודשיים האחרונים, הפסד אדיר, הם, אתה יודע מה, בוא, כתבת גלס ליה ספילקין לקחה את הדבר הזה, פרויקט, והיא הראתה למשל חיית, שאומר, אני מרוויח כמה מאות שקלים ביום, ובאים ונותנים לי את הדוח הזה של ה-2,000 שקל, על זה שלא שמתי שלט בכניסה לחנות. עכשיו, עזוב, אני אומרת לך שאני מדברת עם בעלי עסקים בדרום תל אביב, פלורנטין, נחלת בנימין, כל האזור הזה, והם אומרים לי, הפקחים שנותנים לנו את הדוחות, אחרי זה צילמנו אותם מסתובבים בלי מסכה. והתמונות האלה ייצאו בימים הקרובים, אני מבטיחה לך. אתה יודע, קצת התחשבות בעסקים, למה לא לאכוף נגד אנשים פרטיים? אתה יודע מה, אני גם, אני, קשה לי עם דוחות, אבל גם נגד אנשים פרטיים לא, כי הם יימנעו מלהגיע לאותם עסקים. תראי, יצא לי פעמיים, שלוש, ארבע לשבת במסעדות מאז שזה מותר, והמסעדות לא מלאות. המסעדות פחות מ-50% תפוסה, פחות מ-50%. במצב כזה בעל המסעדה מפסיד. הוא פותח כי הוא רוצה שזה יגדל ויבואו עוד ועוד ועוד, עד שהוא יגיע לתפוסה, לא יודע, של 70-80%, שאולי הוא כבר מתחיל להרוויח. אז ב-50% ופחות, לפעמים 30-40% תפוסה, הוא מפסיד כסף. לבוא ולתת לו כנסות בגלל שהוא רוצה להחזיר, להיות חלק מהחזרת המשק לפעילות, זה נבזות. תנו לו התראות, זה בסדר. גם אני בעד אכיפה לעסקים, גם אני בעד שהעסקים בסך הכל יפעלו בהתאם לתקנות, אבל תרדו מהכנסות, מי שנתתם לו כנסות, תבטלו אותם, תנו התראה ראשונה, התראה שנייה, התראה שלישית, כנס. צריך להגיד שעיריית תל אביב הודיעה שבימים הקרובים היא מפסיקה עם הדוחות, ויהיו יותר הערות של הפקחים. שיזקו, שיזקו. תשמעי, אני מכיר, את יודעת, דוכן המבורגר תל אביבי, הלקוח נכנס לחנות רגע, עוד לא הספיקו להגיד לו, תשים מסכה, בפקח נתן להם כנס. עוד לא הספיקו להגיד, הוא הרגע נכנס. אתם לא רואים, באמת, אתם לא בני אדם. תרדו מהכנסות, את יודעת מה? זיכוי של כל הכנסות שכבר ניתנו, ייתן לעסקים איזשהו מרחב נשימה, ואיזשהו כיף כזה שיודד אותם. אנחנו יושבים פה באולפן, גם בכל תקופת הקורונה, דיברנו על הערבות ההדדית, על העזרה בין בני האדם בקהילה, בין האנשים, והמחויבות הזאת כלפי הקהילה. ובסוף באים רשויות החוק, לא משנה, פקחים מטעם עיריית תל אביב, וככה, אתה יודע, נותנים. זה נדמה כאילו עיריית תל אביב לחצה לפתוח את העסקים כדי להחזיר את הכנסות. לא מעניין אותם כלכלה, לא מעניין אותם עסקים, לא מעניין אותם כלום. הם רצו את הכנסות שלהם. תוותרו על הכנסות, תנו עזרות, עסקים איתכם, איתכם, איתנו, כולנו פה ביחד. כמו שאתה אומרת, ערבות הדדית, כולנו פה ביחד, כל אחד עושה את ההשתדלות שלו. טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא, נושא שעסקת בו לא מעט באופן אישי, תמלוגי הגז. כן. היום חבר הכנסת דיכטר אומר דברים דווקא על תמלוגי הגז, והאם הם באמת בסוף יגיעו לציבור. טוב שעכשיו אנחנו ככנסת מקימים ועדה לפקח על קרן שטרם קמה, שתעסוק בשמה אולי הכי מייצג, הקרן לאזרחי ישראל. אני לא מכיר ועדה, אני גם לא מכיר חוק שהמהות שלו היא כל כך טובת אזרחי ישראל. ומאחר והחוק קבע בעצם משרדים מאוד מאוד רלוונטיים, משרד ראש הממשלה, משרד האוצר, נגיד בנק ישראל, שהם בעצם אחראים על הנושא הזה של תמלוגי הגז בצורה מאוד מובנית, אם זה המועצה שהיא בעיקר מושתתת על הגופים האלה, אם זה כמובן ועדת ההשקעות, ואם זה ועדת הביקורת, ואם זה המחלקה לניהול הנכסים של הקרן, כל הדברים האלה עדיין טרם קמו. אני שמח שהכנסת החליטה להקים את הוועדה הזו 6 שנים אחרי שהחוק עבר, כדי לראות מה קורה, למה לא קורה מה שצריך לקרות, איפה התמלוגים שהיו עד עכשיו, מה נעשה איתם, מה הצפי לתמלוגים בשנים הקרובות, ויש צפי מאוד נדיב, כפי שאמרת, אדוני היושב ראש. בהחלט אנחנו כוועדה, ועדת כנסת, רוצים לייצג את האינטרס של אזרחי ישראל,
שמהגז הזה לעשות באמת טוב לאזרחי ישראל. טוב, קודם כל צריך להגיד ככה. בוא נתחיל ממש מההתחלה. כשדיברנו על ממשלת אחדות ועל כך שכנסת לא עובדת, דיברנו בדיוק על הדברים האלה. יש כספים שהם שייכים לציבור, למשל, תמלוגי הגז, והם לא מגיעים לציבור כי אין ועדות. ועדות הכנסת זה אחד הדברים המשמעותיים ביותר שקיימים בכנסת, יותר מחקיקת חוקים אפילו. בסדר? חקיקת חוקים זה לא המהות, אוהבים לעסוק בזה, אבל הוועדות הן עוד מאוד קריטיות להתנהלות השוטפת. והנה סוף סוף קמה ועדה שתעסוק בקרן תמלוגי הגז, וחבר כנסת דיכטר יעמוד בראשה, והוא אומר את הדברים הנכונים. אנחנו רוצים לדעת מה קורה עם הכסף שלנו, הציבור. כן. טוב, אז קודם כל, את יודעת, זה מצטרף לניר ברקת ולבנט, מה שדיברנו פתאום, כל אחד שמוצא את עצמו בחוץ, מדבר נגד הממשלה, ואז אומרים, האם הוא בגלל זה בגלל שהוא בחוץ, כן. או שהוא ענייני? אז הנה עוד אחד לאוסף, ואת יודעת... מה, אתה אומר שהוא אופוזיציה מבפנים? לא, אני אומר שזה מצטרף לאותו טרנד שכל מי שאומר משהו נגד הממשלה, זה בגלל שהוא לא קיבל. אבל מצד שני, כל אלה שקיבלו, שותקים ולא מדברים כן. נגד הממשלה, כן, אז כן. לא יודע, יש פה משהו, לא יודע. כן. תראי, לענייננו. אני תופס אותי קצת לא מוכן, כי אני כרגע בשלב של באמת בחינת כל הנושא הזה מחדש. כן, הייתי מעורב בזה המון, בדקתי את הנושא המון, חקרתי אותו המון, והיום אני חוקר אותו לאור כל מה שנעשה מאז. כרגע אין לוועדה מה לעשות. כרגע דיכטר צודק. התמלוגים התקבלו עוד מעט, התמלוגים הגדולים. כרגע הזרימה של מיליארדים בודדים פה ושם, זה עדיין לא כסף שזורם לציבור, זה כסף שנכנס לתקציב המדינה, והוא משמש לצורכי תקציב המדינה, גם היום הצרכים של תקציב מרובים, כמו כן, שאנחנו כן, יודעים. כן. אז כמה מיליארדים שנכנסים, נכנסים לפה. הכסף הגדול יגיע ממיסי שישינסקי. אחרי שלוויתן יעבוד כמו שצריך, ייצא למצרים, לירדן, עוד מפעלים אירופה. פה יתחברו לגז. אירופה לא יהיה, לא יודע אם תהיה אירופה. כדי שתהיה אירופה... דיברו על 10% כדי שיהיה צינור לאירופה, צריך עוד 2-3 לוויתנים. לוויתן אחד לא מספיק לצינור לאירופה, זה לא כלכלי. אם יהיו עוד 2-3 לוויתנים, הלוואי, עושים חיפושים, אם יהיה צינור לאירופה, זה נהדר. כרגע... אם יהיה ייצוא טוב למצרים ולירדן וחיבור של הרבה יותר מפעלים, כמה עשרות מפעלים עד היום שחוברו לגז, זה יהיה נהדר. כשנגיע למיסי שישינסקי, שזה עוד כמה שנים, יתחילו לזרום המיליארדים הגדולים. כרגע אנחנו מדברים על עשרות מיליארדי דולרים אולי שיתקבלו מהגז, ואז נצטרך את הוועדה הזאת שתדאג שהכסף יגיע לציבור, אז נצטרך את אותה קרן שמדברים עליה, את אותה ועדת השקעות של הקרן, שאני אגב מפחד מזה, אתה יודע, זה עוד רגולציה, ועוד רגולציה. כל מה שקשור לכסף שהמדינה מתעסקת איתו, אני חושש. זהו, אבל כרגע אין לדיכטר הרבה מה לעשות, הוא צודק, אין קרן עדיין, כי אין, המיליארדים הגדולים זה ממיסי שישינסקי, זה עוד כמה שהם יודעת, כשביבי דיבר על 600 מיליארד שקלים, כשבנק ישראל דיבר על 470 מיליארד, אז וירג, נעזוב את הסכומים האלה כן. בצד, מה שכן יתקבל, ששוב, זה יכול להגיע לעשרות מיליארדי דולרים, או מאות, קצת מאות מיליארדי שקלים, זה יתקבל בשנים הבאות. לא דיברו על זה שזה לאורך חיי המאגר. דיכטר צודק, כרגע יש לו ועדה קצת משעממת. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, תודה רבה שהיית איתנו היום. תודה רבה. תודה לכם שצפיתם, מיד אחרינו שרה בק, לאחר מכן ריקלין ושוט, תישארו עמנו. תודה.